פעם מההתחלה. פרקטיקה למה? פרקטיקה ל? ל? אתה מוכר מוצר מסוים, נכון? זה ככה, קוראים לזה ככה, בוא נשים את זה איך שזה, as is. אוקיי. אוקיי. להגיע לשם. לאיפה אתה רוצה להגיע? אה? לאיפה לשם? כן. אוקיי, עכשיו מעניין אותך להגיע לאיפה שאני אומר להגיע או לאיפה שאתה רוצה להגיע? אני לא, אם הייתי יודע איפה אני רוצה להגיע, אז הייתי מגיע. אז למה שתרצה להגיע לאיפה שאני רוצה? אני הגעתי לך שנה לסשנים האלה, לשיעורים בכיתה. הרחבתי את הידיעות שלי, חברתי, ידיעות, כל סבבה, נחמד. מצאתי את הקטע להגיע, למה זה לא תורם לי יותר מדי. עוד חוכמה, עוד טיפה, עוד טיפה, זה על אותו מישור. אמרתי, עכשיו פה תהיה כאילו רציני. בוא, תכלס, נגיע למפגשים אישיים. נקבל כמו שיעורי בית או דרך. אם אני אבצע, אז יהיה המשך. אם לדוגמה, ואני לא אבצע, אז בשביל מה אני אגיע? סתום, גם נכון, דיברנו בשביל שסתם. אוקיי. אז אני אומר, בוא תהיה רציני. אני אומר לעצמי כאילו. תהיה רציני, תכלס. לא סחור, סחור. אוקיי. נקודה. אם אני לא אבצע, זאת אומרת, תשאר איפה שאתה, אל תזבז זמן, כאילו, את בשביל מה? אם תבצע, תתקדם. נקודה סוף. אם לא תצליח להתקדם, או תוותר בדרך, מה יש לך? גם נקודה סוף. אוקיי. עכשיו, אתה מבין שרוב הביצוע... אתה יודע. כן, כן, לא, רגע, אבל אני רוצה להוסיף משהו. רוב הביצוע אצלי הוא ביצוע רעיוני. מה זאת אומרת ביצוע רעיוני? זה לא... תבצע, תתחיל לעזור לזקנות לעבור את הכביש, או תפסיק לעזור לזקנות לעבור את הכביש, זה לא הביצוע הזה. הביצוע זה ביצוע של התבוננות, תנסה להתבונן על דברים מסוים, תנסה לחשוב על דברים מסוים, זה סוג הביצוע. זה אתה מבין? אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה, בוא הפעם נדבר. תראה, כדי לעשות את זה מסודר, וכדי לגרום לך גם לבצע, צריך לגרום לך לרצות לבצע. עכשיו, כדי לגרום לך לרצות לבצע, צריך לגרום לך להבין איזה תועלת יצמח לך מהביצוע של הדבר. באמת? כאילו, אם אתה תראה במו עיניך, אם אני לוקח את הכוס מים ומקבל 100 שקל, אתה לוקח. אם אתה לא רואה, אתה רק מאמין, אתה יודע, אני מאמין ש... אוקיי, לכן, מה שנעשה היום, זה בוא קודם כל שלב ראשון, בוא ננסה להגדיר מטרה, שאתה תזדהה איתה, ואחר כך ננסה לראות שאתה באמת תרגיש שאתה רוצה אותה. לא, טוב, תראה, אתה יודע, אם יצא לי... לא, בוא ננסה לגבש איזה מטרה. אם נגיד הייתי אומר לך, מטרה להרוויח 1,000,000 שקל. היית אומר, במה זה כרוך? אוקיי, אבל המטרה אתה מזדהה איתה. אמת? אז אני אומר, בוא קודם כל ננסה לגבש איזה מטרה, שתזדהה עם המטרה בכלל. אחרי שתזדהה עם המטרה, מטרה רעיונית, פילוסופית, רוחנית, לא, מטרה כלשהי, אחרי שתזדהה עם המטרה הזאת, אז ננסה לגבש דרך, ושאתה תהיה משוכנע שהדרך אמורה להוביל אותך למטרה. ואז זה מגדיל את הסיכוי שתבצע את הדרך ותגיע למטרה. מה אתה אומר? אני אומר שהמטרה עדיין לא ברורה לי. לא, זה בדיוק מה שאמרתי. זה בדיוק מה שאמרתי. אני יכול להגיד לך, אתה יודע, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, ומה זה יתן לך שתגיע לסוף, לאחרי הסוף, לשלוש קילומטר שמאלה מהסוף. מה אתה רוצה ממני? איזה סוף? מה זה קשור אליי סוף? אוקיי? בדיוק עכשיו שמתי בקבוצה, בדיוק דומה לזה, אוקיי? נגיד, יש אלוהים או אין אלוהים? עכשיו, בן אדם שלי, יש אלוהים או אין אלוהים? אבל אם בן אדם יש יותר חכם, מה אכפת לי בכלל אם יש אלוהים או אין אלוהים? מה זה קשור אליי בכלל? מה זה אדם שלי אם יש אלוהים או אין אלוהים? אתה רוצה לפגוש את אלוהים? למה אין לפגוש אותו? מה זה ייתן לי? זאת אומרת, לפני הסוף, לא סוף, סיפורים, בוא ננסה לתמלל את זה למשהו שאתה תרגיש אותו כמו אתה מרגיש, נוגע. אתה אומר לך, אתה רוצה לאכול פיצה, אתה מבין בדיוק מה אתה הולך לעשות, איפה היא נמצאת, כמה זה עולה. אותו דבר שננסה להגדיר הגדרת המטרה בעצם. תראה, מהגדרת המטרה אפשר לגזור את הדרך. כאילו בוא נגדיר מה המטרה, ואז נגזור מזה דרך הפעולה להשגת המטרה. מה אתה אומר? אני איתך. אוקיי, אוקיי, לא, כי אתה קודם אמרת לי, בוא נגיד לך מה לעשות נגיד, אבל לא מה לעשות. או אני רוצה שתיקח אותי לסוף. בסדר, נו, איזה סוף? מי סוף? אוקיי, אז בוא
עכשיו בואו אני אגיד לך בפשיטות. יש יותר סיכוי גדול שאתה תזדהה עם מטרה שלך מאשר שאתה תזדהה עם מטרה שאני אמציא לך. אמת? סביר, נשמע יותר רגע. הגיע לי, יפה. אז בואו ננסה למצוא מטרה בתוכך. מטרה בתוכי? כן, חוץ מהמטרות הרגילות של להיות בריא... הגענו לבעיה. לא, יפה, אז בואו נדבר על זה. לא, תראה, כדי לגרום לך לנוע, צריך... לנוע זה מאמץ. בשביל מאמץ צריך רצון. של רצון צריך מניע. אז בואו ננסה למצוא אצלך את המניע. כן, לא בעיה, אבל צריך לעזור לגמרי. בסדר, נו, בסדר, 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 אז הנה, אנחנו מדברים על זה עכשיו, הנה, מדברים. עכשיו בוא תסתכל, יש בעיקרון כמה רבדים שלך. יש את הרובד חיצוני פנימי. ברובד החיצוני, על פניו, אתה משדר סבבה. רוב התמונות אתה מחייך. אוקיי? שזה סבבה, fair enough. עכשיו, כדי, זה כמו נגיד בן אדם, נגיד בא לחדר כושר והוא שמן, מבינים למה הוא התחיל לרוץ. אבל אם בן אדם בא לחדר כושר הזה, לא, מה אתה עושה פה? לא, על ההליכון, למה אתה רץ? אז הוא אומר, אני רוצה להוריד 100 גרם ספציפי, אבל אם הוא מגדיר את המטרה, אז יהיה לו אינטרס לרוץ. אם הוא סתם אני רץ, אז הוא ישן לו וירד. אז בוא ננסה למצוא את ה... בוא ננסה למצוא מטרה, לפני בוא איך עושים. זה הגיוני לך? כן, זה הגיוני, אבל פה זה נתקע, כן. אז הנה, אין זה לי נכון. מטרות, לא, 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 מטרות בסדר. קבועות שאני... שאתה? אני אדם בלי מטרות כאילו עוד אמון, קשות. אני גם רוצה כסף, אני רוצה אהבה, אני רוצה אישה, אני רוצה לי טוב, אבל עוד הפעם. זה מטרות חולפות לצורך. אני אף פעם לא בקטע שאני יורד לרזולוציות מאוד נמוכות, כי אז אני מתחיל כבר, זה קשה לי, זה כבר עבודה. מה זאת אומרת רזולוציות נמוכות? זאת אומרת, דומה עכשיו אני אגיד רק שנייה שאתה צריך לומר שחודש הזה ל-50 אלף שקל, אז אתה תעשה א', ב', ג', ד', ה', ו', שילך תעשה, תפתח את 40, תתחיל את כל זה, תודה רבה לך, מה יקרה יקרה. אוקיי. כאילו, אני לא יישב עכשיו ואני אתחיל לספור גרעינים, כי זה עבודה קשה. עבודה קשה ביחס לתועלת. זאת אומרת, הברדק שיהיה לי להשיג את ה-50 אלף שקל לא שווה את החיים, אני מוכן לשלם אותם כדי לא לעבור את הברדק. לא, זה האמת. סוף ענן, זאת האמת. כעובדה שאני מוותר על ה-50 בשביל לחסוך את הברדק. אם אתה רוצה זוגיות, כנס לאינטרנט, תתחיל לחפור, תתחיל להתקרב, תתחיל לצאת. יום יום, תגיד לה ככה, תגיד לה ככה, תגיד לה ככה. בסדר, כן. מכיר את הדרך, יודע שאני יכול לעשות את זה, שאלה אם אני רוצה לעשות את זה. לא, אני רוצה שזה יקרה לבד בטבעיות איכשהו אם, ולא אומר לא לאהבה או לזוגיות, אבל אני לא רואה את עצמי נכנס ונכנס לנרשם מכל מיני אתרים ומתחיל לצאת ועושה מזה עבודה. תראה, בוא נתחיל מההתחלה. אוקיי, מההתחלה. מה אתה בעצם אומר? אתה אומר שאין לך איזה מטרה... בוא נחשוב, בוא ננתח את המצב, בוא ננסה להבין מה אתה אומר. אתה בעצם אומר שאין לך איזה כרגע במודעות, אולי בתת מודע יש לך איזה מטרה שאתה מוכן להתאבד למענה, אבל אתה לא מודע אליה, נגיד. אתה בעצם אומר שבמודעות שלך אין לך כרגע איזה מטרה, אפילו מטרה יומיומית. אין לך איזה מטרה יומיומית חוץ מלא להיות רעב. כשאתה אומר... כן, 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 אבל אין לך איזה מטרה, אבל אין לך איזה מטרה, מטרת על כזאת או זה. אוקיי, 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 אוקיי. עכשיו תראה, מכאן אפשר למשוך את זה לכמה כיוונים. כיוון אחד אפשר להגיד, תראה, בלי שאתה תגיד, אני רוצה, מוכן לשרוף את עצמי באש כדי לראות את אלוהים, בלי זה אי אפשר לעזור לך, נגיד. עוד אפשרות אחת. עכשיו, ובכל זאת, מה אבל אפשרות שנייה? אפשרות שנייה אומרת, אוקיי, נגיד שאין לך איזה מטרה הזה, אבל עדיין יש לך איזה... יכול להיות כמו שאתה, אם נגיד אומרים לך, בא לך להכיר מישהי, דוגמה, אז אתה אומר, כן, למה לא בוא נפגוש אותה? נכון? יפה, אבל אם אומרים לך, לא, עכשיו לך תירשם, עזוב, אין לי כוח לזה. אמת? יפה. אז אני אומר, בוא ננסה להגדיר מטרה, אפילו בעצימות נמוכה, כדי שיהיה אפשר לבנות דרך להשגת המטרה. ויכול להיות, אתה יודע, נגיד דוגמה, אתה תכיר מישהי, נגיד לך, אתה רוצה להכיר אותה? תכיר אותה, ואז אתה תתאהב בה, ואז תגיד, עכשיו בשבילה אני אלך ויעשה, יפה, יפה. אז אותו דבר, בוא נעשה פה את אותו דבר. עכשיו תראה, אתה באת ואמרת, אני רוצה, תקח אותי לסוף, נגיד. אוקיי, עכשיו בוא תנסה להסביר קצת מסביב על הדבר הזה, קצת לדבר עליו,
כדי להפוך את זה לסוג של מטרה, לא מטרה שאתה אומר, טוב, איפה הקיר, אני מכניס את הראש בקיר, אתה כאילו, אבל בוא ננסה להגדיר מטרה, שאתה יודע, בזמנך הפנוי, בסופי שבוע, כאילו, נגדיר, זאת המטרה, נגיד, מטרה לעזור לנזקקים, אוקיי? אוקיי, מטרה. לא יכול לעזור לנזקקים, תתנדב, יש פה איזה מקום, אתה יכול להתנדב, אוקיי, סופי שבוע, אני אלך להתנדב שיבוא לי. גם fair enough, אבל בוא נגדיר איזה מטרה, כדי ש... ונגדיר דרך למטרה, מה שאמרו לך תעשה, לא אמרו לך תעשה, אבל בוא נגדיר מטרה. כאילו, כמו שיש מטרה, אני רוצה להרוויח כסף, רוצה זה, רוצה זה, בוא נגדיר מטרה, איך תקרא לה? מטרה מה? מטרה... לא, אתה תיתן את השאלה. זה לא מטרה, זה מטרה ספציפית? לא, לא מה המטרה, איך נקרא לה? מטרה רוחנית, תודעתית, תפיסתית, איך נקרא לה? שם, אני לא אעשה שאת להבין, לא יודע. לא, לא, לא. מטרה, איך נקרא לה? קודם כל, עוד פעם, למה אני אומר שגם אני לא יודע איך לקרוא לזה? אתה יודע מה המטרה. סתם דוגמה, תגיד לי מה זה מואר, לא יודע. יש כמה דיבור הרבה, מה זה השכל של אליעד או השכל של רבי נחמן? לא, לא. מה זה, יש הרבה דילים. אבל מה המטרות שלך אני רוצה? מה המטרות שלך ברוחניות? זאת אומרת, לא מה אני מוכר, מה אתה רוצה לקרוא? אבל אני לא בשביל זה מספיק. אבל אני פה יקרה בדברים, אם אני מבין, אוקיי, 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 אוקיי. אתה, בוא ניתן לך דוגמה. לא יצויר שהיית יכול לבחור מטרה. ונגיד, אומרים לך, אם תעשה ככה וככה, תקבל מה שאתה רוצה בתחום התפיסתי. מה היית רוצה, הבנה? איזה דברים היית רוצה לשדרג את עצמך? רגע, בוא לשדרג. אתה רכב תקין, הכל עובד, אתה לא צריך תיקולים, לא צריך מוסך, אבל בוא לך לשדרג. אתה אומר, אולי נוסיף שם עוד משהו שיסע יותר מהר. אוקיי? בוא תסתכל על זה, בוא תסתכל, אני אומר כאילו בוא תסתכל על זה בתור תהליך של שדרוג, אוכל טוב אבל אפשר להוסיף עוד משהו. אוקיי, אז איזה משהו היית רוצה להוסיף לחיים שלך? מי היית רוצה להוסיף לחיים שלך? איזה משהו? משהו פנימי לצורך העניין? הבנה, מודעות. הבנה, מודעות, בשביל מה לך מודעות? הבנה, להבין, נגיד את הדברים יותר לעומת, למה? אפילו כמוני במובן של להבין אנשים יותר טוב, אפילו במובן הזה נגיד? כן. אוקיי, הבנה. אבל כאילו שבסופו של דבר, עוד פעם, כאילו אני... ההבנה הסופית, אם יש כזה דבר. לא משנה, בוא, הבנת למה אני מתכוון. כן, לא, אבל מה זה אומר עבורך הבנה סופית? מה זה אומר עבורך הבנה סופית? זאת אומרת, אם יש הבנה סופית, אני רוצה אותה. ההבנה הכי עמוקה. כן, אם אני יכול להבין הכל, בכיף. בסדר, אם אתה אומר, בסדר, אוקיי, אוקיי, אוקיי. אם אני אבין הכל, אז אני אלוהים, כביכול, נו. אני לא יודע מה זה, בסדר. אוקיי, אבל אז אולי לא תהיה אתה, ואז אולי זה עוד פעם לופ. אוקיי, אז בוא נגדיר מטרה. מה המטרה? הבנה. אוקיי, מה אתה רוצה להבין לדוגמה? בוא נגדיר יותר טוב, אני מנסה לעבוד איתך על הגדרת מטרה, לא על איך עושים. טוב, אתה רוצה להבין? אני כאילו טוען שהסיבה שאין לך מספיק דרייב, זה בגלל שאתה לא מבין מה אתה רוצה בכלל. אז אם אני לא מבין מה אני רוצה, למה שאני דרייב לבצע? עכשיו, למה אתה לא מבין מה אתה רוצה? כי זה לא מוגדר, אתה יכול כאילו, אבל אין לך בראש במוגדרות, כמו אני רוצה לשלם שכר דירה פה, אני רוצה להכיר את האיש שם. מה אתה רוצה בתחום ההבנה? הבנה זה הבנה, הבנה. בסדר, עכשיו תקרא עיתון, תבין מה קרה בבוקר, אתה מבין? כאילו, בוא תגדיר אותה טוב את הנושא של הבנה. הבנה, מה אני רוצה, למה אני רוצה? רגע, זאת האמת? זה מה שאתה מחפש להבין? גם. עוד פעם, זה יהיה כאילו סיסטמטית. לא, בסדר. אז נגיע לזה, אני אגיבין ככה, וזה במה שאתה רוצה... אני רוצה לגרום לך... לא, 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 לא. שנייה, שנייה, אני הבנתי. ואז מה קורה? אין לי משהו שאני תופס אותו ככה, ואני אומר את זה. אוקיי, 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 אוקיי. לא על הפנימי ביותר, לא פנימי ביותר. באותה רמה של אתה רוצה את הבחורה שם. ברמה הזאת, מה אתה רוצה? הבנה זה כללי, זה אי אפשר אפילו... אני לא אומר לך, תיכנס איתי למה אתה רוצה את הבחורה, זה לא, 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 לא במובן הזה. תלכת יותר, תלכת כאילו... אבל יותר שיהיה אפשר להגיד. וגם למה אמרתי הבנה? כי אם אני אבין, אז אני יכול לבחור. אם אני רוצה או לא רוצה. לעשות או לא לעשות. מתאים לי או לא מתאים לי. זה כאילו הקטע של הבנה. בשביל זה אתה רוצה את ההבנה? לצורך העניין? גם. את מה לבחור? מה אתה רוצה לבחור? לא, אבל אמרת משפט מהפה, בוא תנסה להבין מה אמרת.
מה אמרת? אם תהיה לי הבנה, אני אוכל לבחור. מה לבחור? סתם לדוגמה, לדוגמה, היום אני, נגיד, אם אני רוצה, כמו שקו דוגמה, אני רוצה כסף, אהבה, כמו כל דבר מגיעים, רוצה ללכת לאכול, רוצה ללכת לטייל, רוצה את הדברים האלה. אז אני פועל ועושה, אבל באיזשהו מקום זה לא מספק אותי. אני עושה את זה, אני פועלתי במסיבה, בחורות, זה, זה, הכל טוב ויפה, חגיגות, מי שישמע, הסיפור, מה זה יפה, אני נמצא שם, אני אומר, עוד הפעם, מה אני עושה פה? ואני פשוט מאוד, כאילו, בוא נגדיר את זה כמו. באיזשהו שלב בחיים, המשמעות של החיים נעלמה לי. לא אומר לך שאין לי משמעות להנאות. אבל אם אני מסתכל על זה, מה זה? אוקיי. כאילו, אני עצמי לא יודע איך להגדיר לך את זה. אני פשוט מאוד כאילו כמו תייר פה. גם לי כואב, גם אני שמח, כאילו... כמו שתייר לפעמים נהנה לפחות מהטרקציות. פעמים, כן. אתה יודע, אני כאן, אני אומר לעצמי, בסדר. אני כאילו נע עם האנרציה. כאן, זה, פתיע, זה... אוקיי, בניגוד אליי לצורך העניין, שלפחות זה נראה שאני מתייחס לך עם יותר ברצינות. לא יודע. מבית מסוים. מבית מסוים אני בכלל לא נע. אוקיי, אבל בוא נדבר על זה. תראה, אתה אמרת הבנה, אחר כך אמרת בחירה, אחר כך אמרת חוויית משמעות. שמת לב, אתה התחלת בהבנה, כך תוכל לבחור, אתה עוד לא ענית מה לבחור. נכון. לא עלית לזה, אבל אחר כך קפצת למשהו אחר, לנושא של חוויית ריקנות כללית. לא ריקנות קלינית של, אתה יודע, לא בא לי לאכול בבוקר, וכאילו תחושה של, טוב, מתי... כן, תחושה כזאת כאילו... לפעמים קצת יותר, קצת פחות, אם אתה כן נכנס לסיטואציה לסרט, בוא נדבר איתי על נושא של הבחירה. אתה אמרת, רגע, בוא נראה, אמרת הבנה, הבנה. דרך אגב, כל מה שאנחנו עושים עכשיו זה גם הבנה. אמרת הבנה, אמרת בשביל בחירה, ובבחירה איכשהו קפצת לנושא של חוויית מילוי. התחדשות, התלהבות, דברים כאלה. לא, אתה רוצה כזה, היית רוצה כזה. או גם כזה אתה לא רוצה. לא, התלהבות, או טוב, או רע, זה כאילו... לא, חוסר משמעות, זה בגלל, בשביל מה אתה צריך משמעות? רגע, כי אני קפצתי עוד אחד, ובשביל מה אתה צריך משמעות? בשביל שתוכל להתלהב מהדבר, להתייחס אליו ברצינות, להתאהב בו, כל הסיפור. בוא תחזור איתי לבחירה. הבנה הבנו, אני רוצה להבין מה אני רוצה, למה אני רוצה. זה מה אמרת? כן, כאילו אם יש לי הבנה, אז אני יכול להבין יותר טוב תהליכים, מה קורה, מה זה. אם אתה רוצה, אני יכול להצטרף לתהליך, אני רוצה, אני יכול לצאת מהתהליך, אני יכול להימנע מהתהליך. תסביר את זה. אם יש לי הבנה, נכון? אם אני כאילו מבין, אם אני בג'ונגל ואני יודע מה קורה בתוך הג'ונגל, אני יודע בדיוק ספציפית מה קורה, אני יכול לבחור לי את האנטיבים שלי. אני יודע, זה עץ רעיל, זה חיה מסוכנת, אתה רוצה, אתה יכול להתעמת איתה, אתה רוצה, אני יכול לשחק עם הדגים. יש לי בחירה. אבל אם אני לא מכיר, ואני לומד דרך תנועה, אז אני לא ככה בסיכונים. אני יכול לקרות לי משהו, אני יכול לעמוד בדרך, אני יכול כאילו לא להבין את התהליך, אני יכול לבזבז יותר זמן. אז מה זה קשור לחוויית בחירה? אתה חווה כרגע, איפה אתה חווה בחיים שאין לך בחירה שאתה פועל מתוך אילוצים ולא מתוך הבנה? כאילו אני אומר, בוא תיתן דוגמה, הנה, אם אני אבין את זה ואת, אני חושב שאם אני אבין את זה ואת זה, אז אני אוכל לבחור אם לעשות את זה או את זה. כאילו תן איזה דוגמה יומיומית. אני תשים לב מהשנייה הראשונה שלך לדבר, אני מנסה להפוך לך את המופ... לא, לא למכל. דיברנו קודם על מישהו אחר שיכול להיות אצלו פער בין ההבנה ליום יום. אתה יודע, עכשיו אתה יכול לכתוב לי ספר רוחניות, מפה עד הודעה חדשה עם תיאוריות ופילוסופיות. אוקיי, אבל איפה זה ביום יום? עכשיו, מה אני מנסה לעשות איתך מהרגע הראשון? בוא ננסה את כל הפילוסופיות האלה. איפה זה בא בבוקר? אתה אומר, אני רוצה הבנה שתיתן לי בחירה. איפה בבוקר אתה רוצה, איפה ייתן לך בחירה במה? אני אקרא לך תגדיר, איפה, מה, תמשש, תיגע, לא רק תספר לסיפורים. אז עוד פעם אני אתקע. אז אנחנו חושבים, אנחנו מתבוננים, בסדר, אנחנו מתבוננים. אתה אמרת, אני רוצה, תראה, אנחנו בסך הכל מנסים להבין מה קורה לך במוח. כדי שאתה תבין את זה. אתה אמרת, אני רוצה הבנה, שאז תהיה לי בחירה לבחור אם אני רוצה או לא רוצה וכו' וכו'. מעכשיו כך 24 שעות אחורה, איפה חווית שאתה לא בוחר ושאם היית מבין אז היית יותר בוחר?
אז זהו, או שאתה מדבר על איזה סתם תיאוריה שהיא לא קשורה אליך. יכול להיות, כן, בוא נגיד, אתה לקח כאילו הבנה, זה לא, בוא נגיד את הבחירה, אמרתי ככה בלף יד, זה לא. הבנה, כאילו, אם אני אבין, כאילו, אם אתה מבין, אז אתה מבין. מה זאת אומרת? לא יודע, נתקעתי עוד פעם. לא, אני רוצה להגיד לך עוד דבר. יכול להיות שחלק גדול מהמילים שאתה מדבר, אתה לא מדבר בשם עצמך בכלל, אתה מדבר בשם מה שקראת שאתה אמור להגיד. לא, יכול להיות, נגיד שאתה אומר בחירה. אולי בכלל לא מפריע לך, אתה בכלל שמעת שאמרו שמי שיש לו בחירה הוא רוצה, אז אתה רוצה. אולי, אז כאילו אני לא שם לב לזה, אבל כאילו... לא, לכן אנחנו בודקים, אני רוצה, תקשיב, קח את 24 שעות האחרונה שלך, את השבוע האחרון. מה היית רוצה לשדרג בו חוץ מאשר להרוויח עוד כסף או עוד מישהי, אוקיי? לשדרג בו ברמה חווייתית, תפיסתית, הבנתית, מה היית רוצה? כך כאילו דוגמה ממשית, לא תיאורטית. מה הייתי רוצה? הייתי רוצה לפתוח את החיים שלי לדברים יותר אחרים. סתם דוגמה, ללכת לקיר בת זוג. למה אני לא הולך לקיר בת זוג? למה אני לא עושה פעילות כאלה? למה אני לא יוצא מהמסגרת שלי? מה הקופסה שאני חי בה? אם היא טובה או טובה, לא משנה. למה אני לא הולך לקיר עוד חברים חדשים עם אלה, אין לי מסת בהם? למה אני, כאילו, עוד הפעם, כאילו... למה אם אני, כאילו, סתם... אתה רוצה תשובה לשאלה הזאת? בוא נגיד, אם שאלת ספציפית, מה עכשיו אתה רוצה לשנות, כאילו, מה פה? אז הייתי אומר לך את זה. אוקיי, זה יותר... לצאת, כאילו, מה... ולמה אתה לא עושה את זה? אני יודע, אם אני רוצה, אני כן אעשה את זה, אם היא, כאילו, אתה יודע... לא, ברמה הטכנית אתה יכול לעשות. ברמה הטכנית אני יודע מה צריך לעשות. ברמה המעשית אני לא אתאמץ. אין לי דרייב. אוקיי, סוג של... קובות. לא. כאילו, אתה יודע, כמו שאתה כאילו רגיל למשהו מסוים. מה, אתה אבל לא עושה את זה מתוך פחד? אתה חושב מקובעות זה יכול להיות מתוך פחד, נגיד, אתה חושב שאתה לא עושה את זה מתוך פחד? כן, כאילו נוחות. לא, נוחות. זה לי כאילו להתאמץ. מה כאילו שאתה פה? לא, רגע, אבל בוא נחזור עוד פעם. ואתה חושב שההבנה מה תיתן לך? תראה, תרכז איתי. אני רוצה הבנה, בחירה, משמעות, סיפורים. אני רוצה שתגיד משהו שאתה מרגיש אותו. כמו אתה אומר, הנה שולחן, אתה מבין מה אתה מדבר. כן. אתה אומר, כואב לי הרגל, אתה מבין מה אתה מדבר. אז תגיד, אני רוצה משהו, תבין מה אתה מדבר. כי יש הרבה סיסמאות, אבל אני רוצה משהו שתוכל להזדהות איתו. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. אני עכשיו נגיד יכול לתת לך ספר שכתב אותו X. אתה תקרא אותו, והוא ישטוף לך את המוח שאתה צריך להגיע להערה רוחנית. ואז אתה תלך ברחוב, אתה כבר כל פעם שיגרה לך רגל, תגיד לי, אני רוצה להגיע להערה רוחנית. ואז אתה תבוא אליי ותגיד לי, אליעד, אני רוצה להגיע להערה רוחנית. ואז אני אגיד לך, תעשה ככה וככה, ואתה לא תעשה, למה? כי אתה לא רוצה להגיע להערה רוחנית, אפילו לא הבנת מה אמרת. אז בוא נגיד, בוא נתחיל, אני אפילו לא יודע למה אני רוצה להגיע. אז אני הלכתי, יפה, אז לכן מה עשיתי? לא, למה אני רוצה להגיע? לא, מה אני כאילו... לכן מה עשיתי? אני רוצה שיהיה לך במוחשי. נגיד, שבוע שעבר, בשבוע האחרון, בשנה האחרונה, לא יודע, תן איזה טווח זמן, בוא תנסה לומר איך היית רוצה לראות את זה אחרת. למה? כי אני רוצה שכשתקום ותצא מפה אחר כך, שיהיה לך בראש, וואלה, הנה, אני רוצה את זה. שיהיה לך משהו שאתה רוצה אותו. שתהיה לך איזה מטרה שאתה רוצה להשיג אותה. אתה מבין מה אני מנסה לצאת? אני לא מנסה. אני כאילו, אז הגענו, אז אני אעזור לך בזה, אבל אני אומר, המטרה שלי עכשיו, זה לא לגלות לך מה לעשות כדי להיות אלוהים, זה לא מעניין בכלל. המטרה שלי עכשיו זה לגרום לך, שכשאתה הולך ברחוב, תהיה לך איזה מטרה בכלל למה אתה הולך, ולא רק כי עכשיו השעה 8 צריך להגיע לשם. כן, אז אני חכה ככה, אבל אני צריך שם, כן, אתה רושם. טוב, עכשיו בוקר, קמים, עכשיו בא להשנים. כן, אתה רוצה חופש, אפילו בוא תיקח חופש, אתה רוצה כבר לצאת, בסדר, בוא תקשר לזה, אתה רוצה לזה, בוא תעשה פה, אתה רוצה ללכת כאילו למשמם לך, בוא נעשה על האש. כאילו, זה דעה, כאילו, אני כאילו חי בלי מחויבויות כאלה. כן, אבל זה גם לא מספק אותך, זה מספק אותך גם הייתה שאלה. כן. עכשיו, זה גם לא מספק אותך. זה מספק, גם מספק, כמה אתה נכנס, כמה אתה משתיק את השאלות. יפה. איזה שאלות? מה? כי אתה חושב שההבנה תפתור לך את השאלות? לא, מה זה? אוקיי, אוקיי, בוא נחזור עוד פעם, בוא ניקח את השבוע האחרון, את החודש האחרון. עוד פעם, רגע, הבנת בכלל מה אני רוצה לתת לך עכשיו בשיחה הזאת? מה אני עוזר לך בשיחה הזאת? בהירות, מה אתה רוצה? ואז תוכל, כאילו, אם יש לך בהירות על משהו, מה אתה רוצה? אז אתה תוכל לראות איך להשיג את זה. אם אתה רוצה להשיג את זה, כן. אבל לפחות תבין מה אתה רוצה. או גם לא מה אתה רוצה במובן מה אתה רוצה, אלוהים. לא. אבל כמו אתה אומר, אני עכשיו רוצה לנסוע לחיפה, אני רוצה עוד משהו, בוא נשדרג לך את הרוצה.
את המניע, את האינטרס, ואז אם יהיה לך עוד רוצה, אז הוא גם ייצור לך עוד דינמיקה. כי אם אני אשאל לך מה רצית, אם אני אשאל לך מה אתה רוצה, תביא לי רשימה. מה רצית לפני שנה? את אותו רשימה. מה רצית לפני שנה? אותו שנה. אז לכן החיים לא משתנים. הם כאילו, טוב, מה אני רוצה? אני יכול לשתות לישון, אני יכול לשתות לישון, נשאר אותו דבר. אבל בלב, עכשיו, אם כל מה שהיית רוצה זה רק לאכול לשתות לישון, אז גם לא הייתה שלה, היית חווה סיפוק. כל מה שאני רוצה זה לאכול לשתות לישון, וכל מה שאני עושה זה לאכול לשתות לישון מושלם. אבל אם אתה לא מסופק למה שאתה עושה, זאת אומרת שאתה גם לא מבטא את מה שאתה רוצה, ואז אתה לא משיג את מה שאתה רוצה, ואז יש קונפליקט במה שאתה עושה למה שאתה רוצה, מה שאתה באמת רוצה, אוקיי? לכן אני מנסה לשלוף החוצה עוד רצון. הוא לא חייב להיות רצון קטלני, הוא חייב טוב, אבל שיהיה עוד משהו, עוד איזה... כדי ליצור שינוי, בוא נגדיר איזה מטרה, איזה משהו. אוקיי? זה הבנתי, כבר. יפה. בוא נגדיר את המטרה. אז איך עושים, אז איך מוצאים, אז איך מוצאים, אז איך מוצאים? מאוד פשוט, בוא נהיה הכי פרקטיים. תן לי יחידת זמן, יום, חודש, שבוע, שנה. איזה יחידת זמן נגיד? בוא נגיד יום, נו. יום, ביום האחרון. מה היית רוצה ב-24 שעות האחרונות שיהיה שונה? אם זה תלוי בך, עכשיו בא אלוהים, שלום, נעים מאוד, אני אלוהים, מה אתה רוצה? אינטראקציה עם בת זוג שהייתי רוצה. אוקיי. זה מה שהיית מבקש? כן. אוקיי, כי קודם לדוגמה אתה דיברת על... אוקיי. שאלת למה כאילו ספציפית, אבל... הבנתי. זה כמו שאני רעב, אני הולך לאכול, כן, אז פה זה מה שחסר. אוקיי, היית אומר, אני רוצה להגיד אינטראקציה זוגית. כן, בת זוג, אבל עדית על הים, בסדר, מעניינים, אני מקווה, אבל אתה חברה לחיים. אוקיי, ואז אלוהים מגיד לך, אוקיי, אתה רוצה מישהי יפה, הנה יש לך פה איזה מישהי, לך עכשיו לדבר איתה. ואתה צריך עכשיו לנסוע ולהתקשר וזה לדבר איתה, כי אתה צריך לתת גם משהו בתמורה. אוקיי, אז אתה הולך לעשות את זה? אולי כן, אולי לא. אבל אתה יודע שלא, כי אמרת שאתה לא עושה את זה, אמרת שאתה יודע איך להשיג את הבחורה, אתה לא משיג אותה. תראה, אני טוען שמאחורי אני רוצה להשיג את הבחורה יש משהו, כן. שאתה רוצה אותו, והוא מתלבש לך ואני רוצה להשיג את הבחורה, ואתה משוכנע שאם תשיג את הבחורה לא תשיג אותו, או שלא שווה לך, שלא תשיג אותו, ולכן אתה גם לא מתלמד להשיג את הבחורה. פעם אני טוען שמאחורי אתה רוצה להשיג בחורה, יש משהו אחר שאתה קורא לו אני רוצה להשיג בחורה, והסיבה שאתה לא הולך להתאמץ להשיג את הבחורה, זה בגלל שאתה בתת מודע שלך חושב שגם להשיג את הבחורה לא תקבל אותו. כי אם היית יודע שבאמת תקבל אותו, אז היית עכשיו עושה הכל כדי להשיג את הבחורה. אני מאיזה גיל מסוים שחברה שלי עזרה אותי כביכול, הבנתי שלא משנה מה אני אשיג, תמיד זה לא יהיה שלי או כן יהיה שלי או שזה ילך או שזה יחזור, כאילו אין משהו שאני אגיד עכשיו נגמר עידן התמימות, מה שנקרא. כאילו, אני כבר כאילו, הוציאו אותי מהמשחק, הוציאו אותי מהאקווריום, ראיתי כאילו את העולם, אני אמשיל את זה, ועכשיו בסדר, יהיה לי בחורה, יהיה לי כסף, יהיה לזה, אני אהיה חכם, אני טיפש, אני אהיה ראש הממשלה, אני אהיה זה. זה משחק, זה לא אמיתי, זה לא כמו שפעם, וואי, הייתי נפגע, הייתי עשיתי משהו, אז הייתי עושה הכל כדי להשיג אותו, וכולי הייתי בזה, אבל אני כבר לא כזה. בוא נגיד, לא היית כמוני, היום. אה? בוא נגיד, סליחה, זה פעם היית כמו מה שאתה רואה שאני לפעמים. אם מישהו פגע בי, אני אריב איתו, ואני כזה... אני כאילו, אני יכול בשנייה אחת אריב איתו, ואחר כך אחר כך אריב לו, תשמע, צדים אחרים, אז אם זה בכלל, חבל על המאמץ, מה? עזוב אותי. יש לי חבר לפני כמה ימים, כאילו, קשר, התחיל בבל איתה, אני מצאתי להסביר לו משהו. לא רוצה, אמרת, שמע, שחר, אין לי כוח בשבילה, עזוב אותי, אני תקלו את הטלפון. לך מעניין, מה אתה עושה את כל הצעות שלך? אני מדבר איתך, אתה לא שומע אותי, אתה אפילו, אתה כאילו רוצה כדי שאני אשמע אותך, אתה לא שואל אותי לעצה. אנחנו אותו סרט, כמה שנים, אני אומר לך בגלל... כמו שאמרתי לך פעם, בוא נדבר עם הקיר. עזוב, בסדר, תחשוב שעניתי לך ותחשוב שאנחנו אחר. אז אותו דבר, בסדר, תקלו את הדבר, עזוב אותי בשקט. אוקיי. אז אני שואל שאלה, אם עכשיו בא אליך אלוהים, מה אתה רוצה? אתה אומר לו שאתה רוצה את הבחורה? לא, בוא תנסה רגע, בוא תנסה, תראה, היינו. אמרת לך ביום, מה הייתי רוצה בפשוט, כאילו, עכשיו מה שהייתי מרגיש? לא, עכשיו אני רוצה... אם אנחנו שואלים מה באמת הייתי רוצה עכשיו, כאילו... לא, בוא תנסה, לא, אני אומר, בוא תנסה... תראה, אם עכשיו היית פוגש את אלוהים... לא, רגע, והיית אומר לו, אני רוצה להגיע לסוף.
מה זה קשור לסוף? לאיזה סוף אתה רוצה להגיע? לא היית אומר את זה. נכון. עכשיו, אתה רוצה להשיג את הבחורה? באמת זה מה שאתה רוצה? עכשיו, אלוהים אומר לך, תקשיב, תבקש משהו, מה אתה רוצה? אתה רוצה את הבחורה? זה באמת מה שאתה רוצה. אם היית רוצה את הבחורה, אתה יודע, אתה לא צריך את אלוהים, היית לך משיג אותה. לא, זה מה שאני אומר, אין לי משהו שאני רוצה באמת, כאילו, ב-100%. לא, עזוב אותי על ה-100%, עזוב אותי על ה-100%. איזה שדרוג, איזה שדרוג אתה חושב שאלוהים יכול לתת לך שאתה לא יכול לתת לעצמך, נגיד? איזה שדרוג אתה חושב? אבל משהו שאתה באמת רוצה אותו, לא, תן לי להבין מה זה הערה, נגיד, זה קשקוש, כי מה זה ייתן לך להבין מה זה הערה, אתה בכלל לא מאכפת לך מה זה, מה זה מוסר לך? אני יודע אם אני רוצה את זה, אם אני אבין מה זה, אני יודע אם אני רוצה ללכת שם. כן, אבל אתה יכול כל דבר להגיד, תן לי להבין מה זה משהו, כל דבר, למה דווקא הערה? כי מישהו כתב ספר, אמר צריך הערה, אז מה אם הוא כתב? לא, זה מהקטע שאם אתה אומר, כאילו, אתה יודע, זה בריחה מסוימת. אם מסתכל על זה, זה בריחה מסוימת. תגיד לי, אבל שנייה, אתה מבחינתך חושב ש... אז למה רצית כן את הבחורה? סתם בקטע של מה בא לי עכשיו? במובן הזה כאילו? כמו בא לי לרוצה... הוא משחק, עד שהיא מייס לי, הוא משחק לזה, אני מחפש משהו אחר. אוקיי, עכשיו... כאילו, זה לא... זה כן יקר את הראש... רגע, אבל זה לדוגמה, זה סוג של רגשי נחיתות. אני רוצה להסביר לך, או סוג של ענווה פסולה. יש ענווה טובה, מה זה ענווה פסולה? אתה פוגש את אלוהים, אתה מבקש... תראה, מסופר על מלך שהבן שלו יצבן אותו. יצבן אותו, אמר לבן שלו, אוף, לא רוצה לראות אותך, לך לגלות. אחרי איזו תקופה המלך התחיל להתגלגל לבן שלו. הלך לה, אמר, אני עכשיו יעבור בארץ, עד שאני אמצא אותו, נראה מה איתו. אם הוא יבקש לחזור, אני מחזיר אותו. אז המלך, עכשיו, מה המלך עשה? המלך עשה חכם, הוא אמר, הוא לא ידע איפה הבן שלו נמצא. לא ידע, לא היה לו את הכתובת, איפה הבן הלך. אז הוא אמר, בכל עיר הוא יעבור, והוא יגיד, כל מי שרוצה לבקש בקשה, שבוא ובקש אותה. ואז המלך עבר עיר ראשונה, מי יש לו בקשה לבקש, תבואו ותבקשו. פתאום הוא הגיע לעיר שבה היה הבן שלו. והבן שלו בגלל שהיה איפה שהיה, כי הוא היה בגלות, אז הוא היה צריך למצוא עבודה וכו' וכו'. ואז המלך לא ידע איפה הבן שלו, אבל הוא כאילו עשה את הטריק הזה כדי למשוך אליו. אז בקיצור, המלך מגיע לעיר שהבן שלו נמצא, ואז הוא פתאום, את מי הוא רואה שמגיע? הבן שלו. אז הוא אומר לו, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, אני רוצה שתדבר עם הבוס שלי שייתן לי עליו המשכורת. אז המלך כאילו התחרפן, אמר לו, תגיד לי מה, אתה דפוק? הלו, תבקש לחזור לארמון, מה אתה נתקע לי עליו המשכורת? כאילו מה, כבר שכחת? עכשיו, אתה אומר, אתה מדבר עם אלוהים, אתה אומר, אתה יודע מראש שאחרי שתקבל את הבחורה, אתה בכל מקרה ישתעמם לך ממנה, כאילו כבר אתה מדבר איתו, אז הוא אומר, טוב, תקשיב, אתה יודע, אתה יכול לסדר איזה מישהי עכשיו לשעה קרובה? כאילו, מה קרה לך? זה בסדר, אבל זה מה שדיברנו על... רגע, אני רוצה להגיד לך משהו, אם היית אומר, אני רוצה הערה, אז אתה גם כן קשקשן, כי מה אתה צריך, מה זה קשקוש הזה? אני יודע מה זה. נכון, לא, אבל בוא תנסה להגיד משהו יותר... כי תראה, כי אני לא יכול עכשיו לעשות איתך שיחות על איך להשיג בחורה. אפשר, אבל זה בזבוז זמן, אוקיי? יפה. אני רוצה, בוא תנסה להביא לי מטרה חדשה, כאילו בוא תנסה להציף החוצה לרמת המודע מטרה נוספת שהיא יותר פנימית מבחורה. אז בוא נגיד כאילו, מטרה כאילו... אבל לא מטרה פלספנית כזאת שאני רוצה את מושר, סבב אותי. לא. גם כשאני שואל את עצמי הרבה פעמים, למה אני לא בונה את עצמי? כוונה, מה כבר לא בונה את עצמי? סתם דוגמה בעבודה שלי. למה אני לא פותח עוד אתר, כאילו פותח אתר באינטרנט, מקדם אותי? למה אני לא מקדם את עצמי? למה אני כאילו פסיבי? למה אני מה שבא בסדר, טיפה מתאמץ, יהיה בסדר? למה אני לא כמו כאילו שהייתי אז, מאז שהבחורה כאילו קרה לי את הקטע הזה? למה אני לא אקטיבי? למה הפכתי להיות אדם פסיבי, חי, זורם, לא מתאמץ? פסיבי! למה אני לא יותר אקטיבי? גם זה לא שאני לא יודע להיות אקטיבי. אם אני רוצה באמת להשיג משהו, אני אשיג אותו. אין לי את האנרגיות, אין לי רצונות. יש לי רצונות, אבל אין לי את הרצון. אין לי את הרצון, אשיג את הרצון. תגיד לי. אמרתי את זה מדויק. אני יודע, אני אשלח מישהו ב-1,500 שקל לבנה לי אתר. בסדר, אני אקבל יותר עבודה. עכשיו, אני אקרא אותו לדוגמה, אמר אותו הפרייבט שלי, אני יכול לקנות אותו ב-20,000 שקל, שהוא יהיה טנדר. ועושים גם פרסום, ואז אקבל יותר עבודה. למה אני לא עושה את זה? זה לא שחסר לי עכשיו אמצעים, אני לא עשיר, אבל יש לי כמה שקלים. למה אני לא עושה את זה? למה אני כאילו עושה את זה בכלל? רק שבא אחר, אבל הצבא, אני יודע לעשות הרבה דברים. עשיתי חצי שנה בלי טסט, עשיתי טסט עכשיו למה?
עוד עבירה אחת אני בשנה שלי, אז שמתי דיבורים, וסידרתי את האורות, וסידרתי את האוטו בטסט, ועשיתי הכל, בדיוק ביום. וגם בקלות, כאילו, לא, כי אתה יודע מה, צריך לעבור, בוא תעביר, בוא תעשה פה, תעשה פה, תעשה פה, דיבורית שאני לא אקבל זה, בוא תעצור, בוא תעצור, בוא תעצור, בוא תעצור. אתה רוצה תשובה לשאלה הזאת? לא, זו שאלה. אני יכול, אני יודע את התשובה דרך אגב, אבל לגרום לך להוציא אותה. אתה רוצה תשובה לשאלה הזאת? תראה, הסיפור המכונן אצלך בחיים זה סיפור הבחורה. תמיד איכשהו שאנחנו מדברים, אתה מגיע לסיפור. זה הדבר הכי כאילו משמעותי, הכי כאילו טראומה, הכי חווייתי, הכי חוויה. סוג של זעזוע. שמפה כל החיים שלי השתנו, לטובה ולרע. אוקיי, בוא נדבר על זה. בוא נדבר על זה, תראה. כאילו משהו שם שיבש לך את המנגנון. לטוב או לרע, אבל שיבש. באמת? כן. עכשיו, מה שאתה בעצם אומר, תראה, אתה אמרת את זה הרבה פעמים, אבל אני רוצה לנסות לגרום לך להזדהות עם זה. אתה תכלס מתאר כזה דבר. באיזה גיל היה סיפור הבחורה? 24. עד גיל 24, חיית את החיים. במובן שאני רוצה, הולך, כובש, משיג, בוכה, עצוב, שמח, סיפורים ועיננים. דרך אגב, הסיפור הזה הוא אצל הרבה אנשים, כן? זה לא פרסונלי שלך. הרבה אנשים יחבו בגיל כאילו... כאילו בטריה, אתה יודע, מגמגמת כזאת, וכאילו פעם הוא דולק, פעם לא דולק. עכשיו, בכל מקרה, מה שקרה אחרי סיפור הבחורה, זה שפתאום כאילו משהו בכלל דאח, משהו כאילו נכבה, זה כמו שעשו לך קצר, עכשיו אתה ממשיך לנסוע, אבל עם קצר, או בלי אוויר או משהו כזה. אתה כאילו נוסע, אתה יודע, אבל כאילו מנוע מקרטע, בסדר, לפעמים הוא, יש לו פתאום הרוח בא, דוחפת אותו יותר, פחות. עכשיו, אתה כאילו סוג של... מת חי לצורך העניין, תכלס, סוג של, אם צריך להגיד את האמת. עכשיו אני יכול להגיד לך יותר מזה, אם אתה אפילו תסתכל על התמונות שלך בפייסבוק, על החיוך, זה לא חיוך אמיתי. זה חיוך של הפייסבוק. חיוך נימוסי. כן. למה זה טוב, אתה רוצה שאני אחייך? מסכים. כאילו, אבל זה לא שבאמת, וואו, כאילו איזה התרגשות, אתה אומר היה שווה לחזור לפה עוד פעם. לא שאני אומר לך, אמור שאני אעשה בחורות על האש, כסף, זה בסדר. זה כיף לי, אבל זה כיף כאילו, בסדר. זה לא בהתפעלות. הדבר היחידי שעשיתי בהתפעלות, שעשיתי ויפאסנה, היה לי ממש נחמד. עכשיו, תשים לב, אני כתבתי פה, מה כתבתי פה? תלמד משהו. כתבתי הבנה, בחירה, משמעות, התלהבות. מה אמרת בסוף? התפעלות. הבנת? בוא נגדיר מטרה. אנחנו ננתח את סיפור הבחורה, ונגדיר אבל מטרה, שתצא מפה עם מטרה. או פעם, זה לא מטרה שאתה צריך להתאבל בשבילה, אבל שתהיה מטרה. אוקיי, אז מה אתה מבין מכל הסיפור הזה? שמה, איזה סיפור? אתה תיארת כמה דברים, אתה תיארת את הקטע שהיית רוצה לצאת מהקופסה, את הקטע של שתהיה לך, לא במובן של, תראה, אני לא יודע איך להשיג, במובן של אני רוצה שיהיה לי חשק להתאמץ לשנות. כן, לא... בואי, יש לנו מטרה. שיהיה לי מוטיבציה לפעול, לעשות. לא כאילו דיפולט פסיפי. לא את המחויבים. כן, לא שכאילו עכשיו אני צריך, אני קם בבוקר לעבודה, כך אני צריך להתפרנס לשלם עם השכירות, שלם זה, לעזור פה וזה. משהו קצת מעבר, למה אני לא קם, שם לדוגמה, וטס לחול. למה אני לא קם ואומר, רק שנייה, סלב ושנייה, בוא אני אקריך בחורה, בוא אני אקריך אנשים אחרים. למה אני לא כאילו יוצר? למה אני כאילו נותן, אני כאילו עקמו הלב בבורך, אני טיפה משנה טיפה זה, טיפה זה. אתה לא קם בבוקר ואומר, בא לי לכתוב ספר, נגיד. לא. אוקיי. אנחנו בקשה שאתה כותב ספר, אתה אומר, בא לי עכשיו לכתוב עוד ספר. אז אתה אומר, בא לי עכשיו לשרוף את הספר ולכתוב שלושה אחרי גמומה. אתה מכיר מה, דברים כאלה. אז יש לנו מטרה. מוטיבציה. מוטיבציה לא להיות ולחיות על לאהבה נמוכה. מוטיבציה לחיות עם להבה גבוהה. דרך אגב, אם אתה תשים לב, אם הווידאו היה מכוון הפוך, והיית שם לב... עכשיו התעוררתי. כן, התעוררת, גב זקוף, קשה נשאר. בסדר, בסדר, בסדר. עכשיו תסתכל. בוא נגדיר את המטרה יותר טוב. המטרה היא איך ליצור אצלך מוטיבציה להשגת דברים אפשריים ולא מחויבים. כן. לא, אני רוצה שגם נגדיר, זה לא שאין לך מוטיבציה, יש לך מוטיבציה. אבל יש לך מוטיבציה למחויב ולא לאפשרי. ככל שרמת המחויב עולה, ככה יש לך יותר מוטיבציה, ככל שהיא יורדת יש לך פחות מוטיבציה. אתה כאילו חי רק לפי מה צריך. אתה קם בבוקר במקום לשאול מה אני רוצה, אני לא רוצה כלום, מה חייב?
אוקיי, שמונה צריך לעשות לישון, כן, בדיוק, הנה, גם... תסביר את זה, לא, אז בסדר, בסדר, אז הנה, מצאנו בסוף. כן, בדיוק, אנחנו רואים את החדות שלנו לנצח. לא משנה, נו. טוב, תסביר. עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב, גם אם לא תשיג את המטרה, לפחות אתה יודע... שרציתי. לא, לא, רגע, לפחות אתה יודע שיש איזו מטרה שיכולה לשדריג לך את החיים. כן. איך שאומרים, אפיינו את הבעיה במחר. אוקיי, תסביר את זה. עשינו דיאגנוזה. בסדר, כן. דיאגנוזה זמנית על כל פנים. תסביר, תסביר. אנחנו הולכים, כאילו, אני הולך כאילו... לייצר מטרה, והמטרה שאליי מדברת כרגע, זה מה שהסברתי, שכאילו ליצור מוטיבציה. כרגע יש לי מוטיבציה שכאילו לפעול רק לדברים שזה מחויב. כמו ללכת לבית משפט, ללכת לשלם דוחות, ללכת לעבודה, לישון, לאכול, כל הדברים בסיסיים. כאן ללכת ולתת מוטיבציה לדברים שהם אפשריים. פלוס להוסיף, לא, פלוס להוסיף מלח על האורז. כן. זה לא מחויב, אבל טוב, תוסיף מלח. בשביל להושיט את עד לשם, יאללה, תושיט סילח. אבל לנסוע עד לשם, לקנות את התבלינים האלה והאלה ולערבב אותם, למי אכפת לי? אני גם רוצה לעשות גם, כי יש לי מוטיבציה לדברים המחויבים, שאחרי זה בצבא, וליצור, להבין גם ליצור איזשהו מוטיבציה לדברים האפשריים. יש לנו מוטיבציה לדברים מחויב, יש מוטיבציה לדברים אפשריים. אפילו אפשריים רחוקים. כן. נגיד לדוגמה, לעשות טיול ב-X זה בכלל אפשרי, אבל מה אני צריך את זה בכלל? ואף על פי כן ליצור מוטיבציה כזאת. אוקיי, אז יפה, אז מה אנחנו צריכים? מה עושים? איך מתקדמים לדעתך? קודם כל, יש מטרה. עכשיו, שהיא מבחינתי יותר חשובה מ... תראה, אני מלמד להיצמד לאמת. עכשיו, עם איזה מטרה אתה מזדהה יותר? אני רוצה להשיג בחורה, אני רוצה להגיע להערה, או אני רוצה... מוטיבציה לדברים אפשריים ולא מחויבים. להבין מה הבאג שלי פה בעניין הזה. אל תגיד באג, תגיד מצב. מצב. אוקיי, לא, אבל לפני כן. אבל עם איזה מטרה אתה מזדהה יותר? אני כאילו... לא, אני, למה? אני ברור שאתה מזדהה עם זה יותר. אני אבל רוצה בראש שלך לשנות משהו, שכשאתה הולך ברחוב, שהפוקוס שלך במקום יהיה, וואלה, איך אני משיג את ההיא? או איך אני מגיע להערה? שהפוקוס יהיה על איך אני גורם לעצמי, להשיג מוטיבציה לחיים, כדי שכשיגידו לך צריך למות, אתה תגיד לא, אני רוצה להישאר. אוקיי? שאם יגידו יש תוכנית הערכת חיים לעוד 50 שנה, אתה הולך לחתום. אתה אומר, אני צוחק, אני ישב, לפי כמה אני ישבתי בבית, אני אמרתי, אתה פשוט בן אדם כמו הזקן הוא שם, שמחכה למות, רק הוא גריאטרי, ואתה עדיין יכול ללכת. וזה, הסתכלתי על זה ככה, אמרתי את זה... לא צוחק. הסתכלתי על זה בדיוק אותו דבר. רק שאני יותר צעיר, יותר נחמד, יותר פועל. אני כבר אותו דבר. בסדר. אספר לך משהו בסיפור. הייתי בדיוק כמוך פעם. אותו דבר. עכשיו אני אספר, אני יודע מה? עכשיו אני אספר לך סיפור מעניין. נספר לך סיפור מעניין. עכשיו תקשיב, אני הייתי במקרה בדיוק כמוך. אותו דבר, ישבתי על קורסה אחרת, והיה לי מה שרציתי במרכאות, אמרתי, טוב, מה אני אעשה? אני אוכל יותר. אני אוכל אוכל אחר. אני אוכל כפול, אני אוכל ועקיבי אוכל. מה אני אעשה? אני אקנה עוד, אני אעשה עוד פרויקט, פחות פרויקט. אז אני אעשה יותר, כי אני כבר ידעתי מראש, אני אעשה, אוקיי, אני אתאמץ, אני צריך לריב עם האלה והאלה. אני ארוויח את הכסף הזה והזה, ואז יהיה לי יותר, ואז אני טוב, מה אני אעשה עם הכסף? הרי אני לא צריך את זה, לא. מה אני אעשה עם הכסף? אז אני אחפש מה אני רוצה, ואז אני אקנה, ואז אני אתלהב, ואז אני אשתעמם, ואז עוד פעם יהיה לי דיכאון, ואז אני אגיד, טוב, אז מה עושים עכשיו? אז בוא נזיק עוד כסף, ונרוויח עוד משהו. אז זה לא כזה וכו' וכו' וכו'. ואני בחוויה שלי חוויתי שאני כאילו סוג תכלס, מתי צריך, מתי עושים אותי? כאילו, אתה יודע, לא אנחנו נתאבד. אוקיי, אתה יודע, לא, זה בסדר, טוב, כאילו, מתי מלאך המוות מגיע? משהו כזה, כאילו, הרגשתי שאין לי לאיפה להתקדם תכלס, כאילו, לאיפה מה יש לי להתקדם? אוקיי, מזדהה עם זה? מאוד. כי בחוויה שלי, אם אני אדייק יותר, אתה אמרת כמו גריאטרי, אבל אני חוויתי יותר מזה, אני חוויתי שאני ממש כאילו מחכה למלאך המוות. במובן של, לא במובן של בוא תהרוג אותי, במובן של כאילו, טוב, נו, הבנו, סיימנו. אוקיי, מה הלאה עכשיו? מה עושים פה? עוד פעם, כאילו, מה אני עושה? בשביל מה? עכשיו,
למזלך הגרוע, גם יש לך את מה שאתה צריך. אז בכלל, כי אם לא היה לך את מה שאתה צריך, לפחות היה לך דרייב לקום, לעשות וזה וזה. אבל אם אתה כבר עובד היום בשביל מה שיהיה לך בעוד שנה, או בעוד שנתיים, יש בן אדם שאין לו כסף לאכול. עושינו ברירה. הוא מחר בבוקר לעבוד. תוכח אותו. כן. אבל יש בן אדם שהוא יש לו כסף לאכול להיום, למחר ולחותם לעוד שנה, אבל הוא קם היום לעבוד כדי שבעוד שנה יהיה לו כסף, יהיה לו לאכול, ולמה? ומה יצא לי מזה? שאז בעוד שנה יהיה לי כוח לעבוד, ואז אני אוכל לעבוד לעוד שנה, עד שאני צריך לעזור. כן, שיהיה לי פנסיה, אם אני אי פעם אמצא איזה מישהו, אני חתן, שיהיה חתונה, שיהיה כמו של הסימן קרה שלה, שיץ. עכשיו לגבי הפנסיה, נגיד, זה גם סוג דפקטיב, גם סוג של דפקט, כי מישהו פעם, נגיד, דיבר את הנושא של פנסיה, זאת אומרת, תראה, מי שיש לו פנסיה, אז אם נגיד, אוקיי, לא פנסיה, פנסיה וכסף, וזה מה זה נותן? שאז אם אתה תהיה חולה, תוכל במקום איזה, תוכל להביא מטפלת, אמרתי לו, אבל יש בזה גם חיסרון, כי אם לא יהיה לך כסף, אתה תמות הרבה קודם. אתה לא צריך לסבול את כל המסלול. עכשיו אתה, יש לך את המטפלת וזה וזה, ועכשיו אתה כאילו משלם על זה שיש לך, זאת אומרת, כי עכשיו יש לך תרופות מהרקח נגיד את אריאל שרון. אם לא היה לו את הכסף, הוא מזמן כבר היה. מזמן, נגמר. אתה מבין, אבל עכשיו בגלל הכסף, הוא כאילו ישר סובל יותר לצורך העניין. בכל מקרה, אני אספר לך מה קרה אצלי, בתהליך אצלי, אוקיי? עכשיו תשים לב למשהו מסוים. אני עכשיו לא, אני עכשיו עוזב לרגע אחד את הנושא של אני עוזב את הנושא של איך יוצרים מוטיבציה. אני רוצה לספר לך ברמת הסיפור, מה קרה אצלי אחרי אותו תקופה. אחרי אותו תקופה אני בכל מקרה החלטתי שאני, אין לי טעם להמשיך להתאמץ בלי שאני מבין למה. אמרתי, אם אני חייב לאכול, אני אוכל, חייב לשתות אשתה, חייב לעבוד כדי לאכול לשתות זה, אבל מעבר לזה, אין טעם לעשות עוד משהו, אם לא חייב, כאילו, בשביל מה, בצורך העניין. ואז ניסיתי לנתח בעצם מה אני מחפש. מה אני מחפש? מה שגיליתי שאני מחפש, מה שאני גיליתי שאני מחפש, זה גם לא היה איך אני יכול להשיג מוטיבציה. אני גיליתי מה אני מחפש. אני מחפש דברים שיעניינו אותי. אני מחפש למצוא עניין. אני, מה, איך אני הגדרתי את זה? כן. כאילו ממש זוכר את עצמי יושב בכיסא פה, כאילו ממש זוכר איפה ישבתי שחשבתי את זה. אוקיי, אז בכל מקרה, הבנתי שמה שאני מחפש זה דברים שירגשו אותי. למה אתה צריך את הבחורה? כדי שתרגש אותך. אבל זה כדי שמשהו להתרגש. זאת אומרת, אני רוצה משהו שירגש אותי. אפילו רוצה לראות זיקוקי דינור, אבל בתוכי, לא בחוץ בשמיים. טוב, סדר כך, תטיס לשמיים, יהיה בום, אני אחייך, תחזור הביתה. לא, אני רוצה משהו של התלהבות, של התחדשות, התפעלות, שוקה, משהו. אפילו סבל. אבל משהו חדש שיבוא, שינוע איזה משהו. שיהיה פה איזה עניין. עכשיו, אוקיי. זה שאתה רוצה, זה מאוד נחמד. זה מה שאתה רוצה. איך אתה זה? אתה בתוך מערכת סגורה. זה מה יש. אתה יכול לאכול יותר, לשתות יותר. אבל מה אתה יכול לעשות כדי להתרגש? איך תתרגש? מה תתרגש? מה? תקנה עוד בית? מה תתרגש? אתה מזדהה, אמת? יפה. עכשיו אני אספר לך מה קרה לי פתאום. ישבתי, קראתי, אמרתי בוא ננסה להבין, סיפורים. בוא ננסה להבין מה עובר לי בראש בכלל, מה אני עושה פה, למה אני חי, מה פה, מה שם. ואז קרה איזה משהו מסוים, שקראתי איזה טקסט איפשהו, הגעתי לאיזה הבנה, וההבנה הזאת היא שינתה לי את החוויה בצורה שרגשה אותי בממש קטלנית. לא משהו, הבנתי איזה משהו על העולם, שזה שינה לי את ההרגשה שמבחינתי, כמו שאתה אמרת שהיה לך את המשבר בגיל 24, אני מבחינתי ממש כאילו בתעודת זהות הייתי רושם נולדתי יום עוד פעם. זאת אומרת, זה אף פעם לא קרה לי, אמרתי, עכשיו נולדתי עוד פעם. על איזה חוויה כלשהי. וחשבתי, אמרתי, וואלה, הנה עכשיו, כאילו זה חוויה משנה, זה כמו שאני נותן לך את האפשרות להתרגש מהדברים כמו שהיית בגיל 0, או כמו שהיית בגיל 0, אני אומר לך, הנה עכשיו צא לעולם, תחשוב, נגיד תחשוב בן אדם עיוור, שפותחים לו את העיניים, הנה צבע, הנה זה, יפה, או נגיד בן נכה, שהוא פתאום מתחיל לרוץ, או ילד שמכניס אותו ללונה פארק, אני קיבלתי סוג של חוויה כזאת, כאילו, וממש, כאילו, תחשוב, כאילו, יפסו לי את זה, ומהתחלה עכשיו מתחיל לרוץ. והייתי בטוח, וואלה, סיימנו. אבל, לצערי הרב, גם זה דרך.
שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, אותו דבר. אוקיי, הבנו, זו הייתה חוויה סוף הדרך, כתראה, זה כאילו ממש כאילו פסולי, ממש כאילו, ממש נולדתי מחדש, אבל אוקיי, יכול להיות, אוקיי, הבנו, בסדר, הבנו, אוקיי, מה הלאה? אבל אז הייתה לי הבנה חדשה. אז נפל לי הסימון חדש. אני בעצם הבנתי שכדי לחוות התחדשות, אני בעצם ניסיתי לנתח למה היה לי כל כך טוב כאילו מאותה חוויה, מה היה שם? אבל לא קניתי שום דבר חדש, לא קיבלתי שום דבר חדש, אבל קיבלתי הבנה חדשה ששינתה לי את החוויה של הדברים הקיימים. התפיסה שיש נותה. שים לב, הבנה חדשה כלפי הדברים הקיימים. כן. זאת אומרת, זה לא הביא לי דבר חדש פיזי, אבל זה הביא לי יכולת לחוות בצורה חדשה את מה שכבר יש לי. יפה, ואז הבנתי, ואז הבנתי מה אני מחפש עוד יותר. אמרתי, עכשיו אני מבין מה אני רוצה. אני רוצה לקבל הבנות שישנו לי את חוויית המציאות הקיימת. זאת אומרת, המטרה שלי הייתה, לא... לא לשמור את המציאות שהיא... לא, איך אני עכשיו יכול להחליף מיטה? כן. איך אני יכול לשים עוד קרית, קרית יותר נמוכה, בוא נקנה סמיכה אחרת, בוא נשים מזגן עם טמפרטור, לא, לא. איזה הבנה תשנה לי את החוויה? בדיוק, את אותו חיים, אני רוצה את אותו חיים בדיוק, לא אכפת לי ימין, השמאל, כן, לא, לא משנה, אבל איך אני יכול לחוות אותה מחדש באמצעות הבנה חדשה. ואז היה לי את הסיפור, ואז בעצם הבנתי מה אני מחפש, אמרתי, אוקיי, אני מחפש הבנות, כל פעם שאני אבין הבנה חדשה, אני בעצם יחווה מחדש, בצורה חדשה, את מה שכבר יש לי. כן, חיים. כן, את אותו דבר, אתה קם באותו בוקר לאותו עבודה, אבל יום אחד אתה חווה שאתה מלך. יום אחד אתה חווה שאתה עבד. יום אחד אתה חווה שאין לך בכלל בחירה. יום אחד אתה חווה שיש לך הרבה בחירה. יום אחד אתה חווה שאתה שולט באנשים. יום אחד אתה חווה שהם שולטים בך. יום אחד אתה חווה שהאבן מדברת אליך. יום אחד אתה חווה שלא... את אותו פעולה. וכל פעם, כאילו אתה באותו סרט, אבל כל פעם אתה חווה משהו חדש. כאילו, החיצוני זה יציב, ומה שמשתנה זה אדם. משתנה קצת, אבל כן, יפה. ואז בעצם עליתי לישורת של, אוקיי, עכשיו צריך להבין. אבל עכשיו, גם כל פעם, עכשיו, אז מה צריך? אז במקום אני רוצה רכב חדש, אני רוצה הבנה חדשה. מבין? אם אני אבין משהו חדש על עצמי, על העולם, על החיים, על המהות, על המציאות, משהו, אז אני אחווה אחרת את מה ש... עכשיו, מה קרה אצלך בגיל 24 יום בחורה? מה השתנה בחיים? לא זה שהיא עזבה. השתנתה ההבנה שלך את החיים. זאת אומרת, הייתה לך שינוי תפיסתי, שההבנה שינתה את כל החוויה. אמת או לא אמת? זאת אומרת, מעבר ל"היא לא איתי", גם אם אתה חוזרת אליך אחר כך... היא חזרה, אבל זה נגמר. אני כבר, אדם מה, פה הצחוק היה? נו. שבאיזשהו מקום אני תמיד הייתי איש אמת, כביכול, למה שאני הכיר. גם שהיא חזרה זה כבר לא זה. וגם אם היא תחזור, אני אומר זה לא זה. מה הטעם שאני ארדוף אחריו? שכרגע אני לא יכול? יש סדק במה שהיה, כאילו, היא תחזור, ומה, עכשיו כמה אני אפחד שאם היא תלך, אם היא תחזור, אם היא הייתה, ומה קרה, ומה אני אעשה, נגמר התמימות, אי אפשר כאילו להחזיר את זה, צריך כאילו לשנות אדם, זה כאילו זה לא עוזר עכשיו. יפה, אבל מה השתנה באותו רגע? מה שהשתנה לך זאת הייתה ההבנה. כן. יפה. בוא תגיד לי מה הבנת מכל מה שדיברתי איתך. רגע, ואז בכל מקרה הייתי במרוץ אחרי ההבנה, כאילו כמו שאתה קם בבוקר, כמו שבנאדם קם בבוקר ואומר איך אני מרוויח עוד שקל, איך אני יכול להיות יותר עשיר, אז אני אמרתי איך אני יכול להבין יותר. כאילו זה היה המסלול שלי, ואז הבנתי והבנתי, עד ש... וכו' וכו'. בסדר? ודרך אגב, לכן גם אצלי זה מתואר כתהליך אינטלקטואלי. אינטלקטואלי רגשי חווייתי, אבל זה לא היה כתהליך טוב, בוא נשב ונחכה. לא, זה היה אני מחפש להבין, ואיך ניסי... זה עוד הפעם. כי אתה, עוד הפעם, כי זה בא מתוכך. לא, אבל אני מספר לך, אבל איך זה גם, אני מספר לך גם איך זה קרה. זה לא פתאום אמרתי, בוא נבין, היה תהליך מסודר, הייתי במצב שלך, ישבתי, אמרתי, טוב, מתי מתים, מתי עוברים לסרט הבא, מתי מחליפים ערוץ, אוקיי, מה אני עושה פה? חוויה. וואלה, אוקיי, די, דייך. אבל זה מה שאני זוכר, אני זוכר, שאני זה רגע שאמרתי, עכשיו אני יודע מה אני רוצה. אני רוצה את החוויה שהייתה לי כשהבנתי את ההבנה. אמרתי, זה מה אני רוצה. לא רוצה שום דבר. מה אני רוצה? את החוויה באותו רגע שהבנתי את אותה הבנה. את החוויה הזאת, גם לא רוצה את ההבנה, לא פנים הבנה, אני רוצה את החוויה הזאת.
כי בדרך כלל בן אדם רוצה את הדבר הכי טוב שהוא מכיר. Mm-hmm. ואני רציתי את, את החוויה, כי הבנתי שזה גם לא ההבנה, לא אכפת לי מה אני מבין. אני רוצה את החוויה הזאת. Mm-hmm. ואז הלכתי לנתח את זה, ואז הבנתי דוקא, ולמה חווית את זה? כי הבנת משהו. אז ניתחתי את ההבנה, ניתחתי עד שמצאתי מה שמצאתי. אוקיי? עכשיו בוא תגיד לי מה אתה אומר על הסיפור הזה. איך אתה משליך את זה לגביך? איך אני משליך את זה לגביי? שגם אני הייתה לי את אותו דבר אחר כביכול. שגם אני כאילו, כאילו עליי, אני יכול לספר את הסיפור שאתה סיפרת, מה אתה? אוקיי, מה אתה לוקח, מה אתה לוקח, מה אתה לוקח, איך אתה משליך את הסיפור הזה לעצמך? תראה, רוב האנשים ברחוב לא מניחים שמה ששינה להם את החיים זה שינוי הבנה. מה שהם חושבים שמה ששינה להם את החיים זה אם הם ישיגו משהו. למה? אבל בוא תנסה להבין את זה, בוא תנסה להבין למה. כי אם עכשיו אני אשאל מישהו מה אתה רוצה, עוד רכב. למה אתה רוצה עוד רכב? כי הרכב ישנה לי את מה שאני ארגיש. נכון. אז מה אתה רוצה? לשנות מה שאתה מרגיש. נכון. אוקיי, איך אתה משנה מה שאתה מרגיש? אלא יש אתה משיג עוד משהו. אבל אם כבר השגת אותו, והוא לא מרגש אותך, ואתה בכל זאת רוצה את התחושה, או אתה רוצה את השינוי ההרגשה, אפילו לפעמים זה מגיע למצב, אני רוצה להסביר לך, שאתה אומר, אני כבר מוכן לסבול רק תשנה לי את התחושה. זאת אומרת, אתה אומר, לפעמים אני כל כך בריא, אני כבר רוצה להיות חולה כדי שתשנה משהו. כאילו, זאת אומרת, זה כבר לא משנה לך בכלל, זה לא אני רוצה לאהוב את עצמי, אני מוכן כבר לשנות את עצמי, אבל רק תשנה משהו, שיש שינוי, משהו. כן, אתה יודע מה, כאילו, מה החיצוני, ונכנסת לפנימי, מה, איך אני מתוכי, כאילו, החיצוני נשאר קבוע כביכול, הוא זז איך שהוא זז, ואתה כאילו משנה את, את, את התפיסה שלך, ואז משתנה הכל עוד הפעם. כל פעם שאתה כאילו לומד עוד משהו, מבין עוד משהו, כל זה משתנה. את אותו אחד. כן, כן, כן. כן. כאילו, כל הבנה שלך זה כאילו אתה השתנית. נכון. התפיסה שלך השתנתה, זה כאילו אדם חדש עכשיו. כל מה שהבנת משהו כזה, זה אדם חדש. טיק, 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 שרואה את העולם. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. מה שקרה אצלך באופן אישי, זה שאתה גם כן נחשפת ללימודי רוחניות. והרוחניות, אם הטראומה בכלל דפקה לך את המנגנון. למה? שרוחניות שאתה מכיר, מה? זה גם שהציל לי, אני מחה, אני בוטוט. לא, רגע, אני רוצה לתת, לא, אולי זה גם הציל אותך, אז זה גם דפק לך משהו. כן, אני תקורא לסביב שלו. אני מסביר לך מה זה דפק לך. שהרוחניות כאילו מושכת אותך למקום של לא משנה החיצוני. הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד. אז אם הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, פלוס חווית את סוף אובדן התימוד, אז בכלל בשביל מה להתאמץ. אני כאילו בא להגיד לך שזה לא רק מה שקרה עם הבחורה, זה גם תוסיף לזה את כל הקונספט של האחד הזה, במהות זה אחד, במהות זה אחד, הכל אחד, הכל אחד. כאילו אני יותר זה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה. כן, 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 כן. לא אחד, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה. מה זה משנה, מה זה שניים, מה זה שונה, שונה, לא, זה שונה, תתאמץ, תעשי. עכשיו תראה, ברבי נחמן מסופר, שהוא אומר התבודדות, זה מעלה עליונה וגדולה מן הכל. ללכת לשדה, להיות עם עצמך לבד, זה הכי חשוב. זה מה שהוא אמר. אמת, לא אמת, סיפור אחר. עכשיו, פירושים, מה הוא התכוון, מה הוא רצה לומר, אבל בכל מקרה, מה שהוא סיפר, הוא סיפר שהוא היה הולך להתבודדות, אז הוא אמר, הוא היה הולך לפעמים, נגיד, ב-8 בבוקר, יוצא מההתבודדות שלו ב-6 אחרי צהריים, אבל הוא סיפר משהו מעניין, הוא אמר שכשהוא היה חוזר בדרך, הביתה, את אותו אבנים הוא היה חווה אחרת. הוא אומר, כל פעם שהוא היה כאילו מתבודד בתוך מערות. הוא כאילו אומר, כל פעם שהייתי מסיים להתבודד והייתי יוצא החוצה, כאילו, כדור הארץ, כמו עכשיו נגיד, אני מנחיל אותך לירח, פעם ראשונה, ירח, נגעתי בקרקע. תראה, מה? תראה, הנה כוכבים. כאילו, נגיד שעכשיו אני מטיס אותך לחלל ואתה פתאום רואה את כדור הארץ. כאילו, לא יודע, איזה חוויה, אבל כאילו, אתה אומר, משהו... משהו שלא ראיתי אותו עד היום. זאת אומרת, הוא סיפר שהוא חווה את כל העולם כעולם חדש. לא כהמשך של הקודם, אלא כחדש. עכשיו, זה התחבר לי עם מה אני מחפש. והוא הרבה פעמים דיבר על זה. הוא אמר עוד דבר, הוא אמר, כל הצדיקים הגיעו למה שהגיעו ועצרו שם. התפתחו רוחני ועצרו. עכשיו הם רק מחכים לסיום. הוא אמר, אבל אני בכל רגע מתחדש מחדש. והוא אמר, אם הייתי יודע... על עצמי שברגע הזה אני כמו ברגע הקודם, לא הייתי רוצה להיות קיים. אין דבר, אני לא מוכן. אני כאילו רוצה כל רגע אחד, כל רגע לחוות מציאות חדשה,
ואם אני יודע שברגע הזה הבא, אני הולך לחוות את מה שחוויתי ברגע הקודם, אז בשביל מה, מה זה נתן לי? לא, אני מוכן לוותר על הקיום שלי, זה לא נותן לי כלום. במובן הזה, זאת אומרת, זה גם הכניס לי לראש את הקטע של ההתחדשות, הבנתי, כאילו, כי הוא היה סוג עבור של אידיאל, של אידיאל תפיסתי, ואני אגיד לך עוד דבר. אני ידעתי שבהרבה ספרים יש איך להיות מאושר, איך זה, איך זה, איך זה, אבל רבי נחמן יצא בעבורי את ההתחדשות. עכשיו, מה שהטריף לי את המוח, זה מאיפה הוא קימן התחדשות? מה התחדש לו פה? אמרתי, אוקיי, לא להיות מאושר, בסדר. אל תרצה, כן תרצה. זה, אוקיי, הבנו. אבל התחדשות? עכשיו, אף אחד בספרים, לפי מה שאני זוכר, ואתה תתקן אותי גם אתה למדת הרוחניות, אני לא זוכר שהוא הציג כאידיאל את ההתחדשות. שכל רגע תחווה משהו חדש. הציגו לו להיות מאושר, והמוניה. כל דבר, כל שנייה זה... הכל חדש. כן, אבל אוריסטי יחסי. כן, לא, השאלה היא באמת אתה רואה שולחן פעם ראשונה? הוא אומר, בשבילו אם הוא יאכל אותו אוכל כל הזמן, הוא יחווה כל דבר זה חדש. יש תפיסה שאומרת שהכל נוצר בכל רגע ולכן זה חדש. אוקיי, השאלה, קודם כל אם אתה באמת חווה את זה. דבר שני גם, אוקיי, ומה עושה? לא, בסדר. בכל מקרה... זה היה הרעיון. עכשיו בוא נחבר את זה אליך. מה שקורה אצלך, הסיבה שלך, אני רוצה כאילו לחבר את זה. הסיבה שלך שאתה חוסר מוטיבציה, זה בגלל שאתה בעצם, אין לך מוטיבציה להשיג את מה שכבר יש לך. או במילים אחרות, אתה חווה שזה לא חדש. זאת אומרת, אתה נגיד משעמם לך חברים, אתה אומר, לכאורה. אז תמצא חברים נוספים, חדשים. אבל אתה יודע שהם לא באמת חדשים, כי אחרי איקס זמן, גם הם ישלמו אותך. זאת אומרת, בשביל מה לי, אני כבר בסדר, אני אחסוך את המאמץ, ואני כבר עכשיו נמצא. אתה אומר, אני כבר עכשיו נמצא במה שאני אהיה בעוד שנה, אחרי ההיכרות והברדק. אז אני כבר שאני מראש מה שלי אחר כך, בשביל מה להתאמץ. זאת אומרת שאתה לא מצליח לשכנע את עצמך, שלהסיק אותם ייתן לך חוויה חדשה או שונה ממה שיש פה. הגיוני לך? כן, כי אם הייתי אומר הפוך משם, הגיע לי חוויה אחרת, היא תימשך, אז היה לי יותר כן, נכון? לכן, זה, אתה במילים אחרות יכולתי לראות את זה יותר על זה זוגיות. שאתה יכיר, ואני אצא, מה כזה עוד פעם משעמם, או יריבים, או שזה כאילו, תרצה חופש משם, תגיד למה אני איש הזה, ואז תתחתן, ואז נמצא בתוך כאילו מסגרת סגורה, בתוך כלא קטן. אז חזרת למצב הזה. חזרתי, שעכשיו יותר די משם. כאילו אם אני מסתכל על זוגיה, אז ההתחלה יפה, כן, זה, אבל אחר כך יהיה לי כאילו נפלא, אני יכול לראות שגם יהיה לי יותר גרוע ממה שעכשיו. תגיד לי, אתה מכיר את הסיפור על השועל עם הכרם? כן. כדי להיכנס אתה צריך לרזות, לחסום תאכל כמה שאתה רוצה תאכל, אבל גם כדי לצאת אתה צריך לרזות. אז בשביל מה להיכנס? כי אתה בסוף תישאר עייף כמו עכשיו. אפילו יצא גרוע. כן, כי אתה יודע, כי הזכירו לך שאתה יכול להיות שבע. לא, גם בכרם אתה יודע שאתה לא שבע כמו קודם. עכשיו אתה לא יודע כמה שבע אתה יכול להיות. אחר כך אתה גם תדע שאתה זה, אין לך את זה. תראה, בוא תנסה להסביר מה אתה חושב אם אנחנו מנתחים את המצב שלך, מה גורם לכך שאין לך מוטיבציה לאפשרי מעבר למחויב? כי זה לא נותן לי כלום. כי אני חווה, מרגיש לא יודע איך להגדיר את זה, שהמאמץ לא שווה את התמורה. את התמורה המתמשכת או הרגעית? את הרגעית. זה רגעית, אם היא מתמשכת תמיד, אז היא משווה את איזשהו מאמץ. כאילו, ממש טוב לעבור את הגדה. תראה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה יוצא לדייט. פעם ראשונה אתה מגיע עם חיוך כמו של התמונות בפייסבוק, אוקיי? אם היא מוצאת חן בעיניך, פעם שנייה שלישית, פתאום אתה מתחיל להתלהב וזה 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 וזה. יפה, עכשיו. אבל אם היית יודע שאתה הולך להנהל על התחושה הזאת, אז אולי בשביל זה היית מתאמץ. אבל אתה יודע שאחרי כמה פעמים זה עוד פעם ילך. ויש פה סיפור יותר גרוע מזה. כי גם אם אתה תקבל את אותו תחושה של הפעם השלישית, גם זה אפשר לך. גם אם אתה תייצר אותו, תגיד, לא, אני רוצה את החוויה של החתונה, תשאיר לו אותו רצוף, גם זה בסוף ישעמם אותך. טוב, נו, הבנו, אני נעשה בסדר.
אני גם עוד פעם, בקטע, כאילו אני מרגיש שלפחות פה יש לי חופש. עוד איכשהו, אני לא מרוצה, אבל עכשיו גם, אוי ואבוי אם אני אהיה כאילו, אני אכנס לדוגמה, אני אהיה חייב. אתה מגדיל את כמותו מחויבויות. זאת אומרת, אם עכשיו נגמר התחתנתי, ויש לי משכנתה, וילדים צריכים לבנות אוכל, אבל אני חייב לתת להם אוכל. אז אני לא יכול לקום וללכת. אתה יכול לקום וללכת, הכוונה... כמו שאתה יכול לא לאכול בבוקר, ממש לא. אבל אתה אגב צריך עכשיו, אתה נכנס למה שנקרא לגלגל של החיים, לנורץ עכברים. נכנסת ללופ. אני לא בדיוק, בזה אני אמרתי ש... אתה לא מפנטז על זה. לא, ממש לא. ולמה אחרים מפנטזים על זה ואתה לא? כי הם חושבים ששומעים את טוב. מאוד סיבה, גם הם יודעים שיהיה להם רע, אתה יודע למה? הם מסתכלים על הסביבה, הם מסתכלים על זה. אבל מאוד סיבה. כי הם לא היו בבוקר בבית קברות. זאת אומרת, עבורם זה נותן משמעות. תראה, אנשים עושים את כל הסיפור הזה בעיקר בשביל המשמעות. ילדים, זה, זה, בשביל מה אתה צריך את כל זה? מה זאת אומרת? ובשביל זה אני חי, זאת משמעות חיי. עכשיו, אתה לא מייחס לזה את המשמעות שהם מייחסים לזה. מה הסיפור? תסביר לזה. שכאילו, אני, שאתה אומר לי ילד, או בית, או זוגיות, אז אני אומר, כן, מה זה משנה לי? זה משנה לי את המשחק, אבל אחר כך זה הופך להיות לי לעול באיזשהו מקום. ככה אני רואה את זה. אבל אז הוא אמר לך, מה זאת אומרת? אבל זה המשמעות, וזה העניין. בשביל זה אנחנו חיים, בשביל זה העולם קיים. בסדר, אבל הוא מאמין באלוהים, הוא מאמין לזה, והוא יש לו כל... הוא כאילו נכנס לתוך הסם בטוח. גיהנום, גן עדן, סיפורים. כן, כמו שאמרו לי אחותי היום בתיץ, אני אומרת, אותך כישפו, היא כישפה אותך עד היום, בגלל זה אנחנו לא מצליחים. בסדר, אתה מה את רוצה אם היום מספיק יש לו כוח, אז הוא יכול לשלוט במרחוק, למה צריך לבוא עד אליו? לא, אבל בסדר, אתה מבין? אני אומר, אם אני הייתי בסרט הזה, לפחות הייתי, אני הייתי יכול לעשות פעולות אם הייתי מאמין בזה, הייתי נכנס... לא משנה איזה סרט, עושה, פועל. אתה אומר, לפחות אם היית מאמין במשהו. אני תמיד שאלתי למה אני לא מאמין. אני בן אדם הפוך, באמת. רגע, לא, אוקיי, אבל בוא תסתכל עוד פעם. מה שקורה, נגיד לדוגמה, משפחה, ילדים, כל הסיפור, אתה חווה שזה חוסר משמעות. דרך אגב, למה ילדה מגיל 5 רוצה להתחתן? לא, זה לא אמת, אבל ב... למה? בכאילו, למה? כי זה כאילו, זה המשמעות. בשביל זה, זה, זה משנה, אני שווה משהו, אני לא סתם. אני לא סתם זה, אני משהו. תבין? עכשיו, מצד שני, ואז מביאים לה את המשהו, אבל כשהילדים מעצבנים אותה, זה כבר לא מעניין אותה שהיא משהו. נגיד, עשו איזה מחקר, אמהות, מה הכי משמח אותם? תדרגו 10 דברים מה הכי משמח אותם? אמהות? כן, לשבת עם הילדים זה היה במקום העשירי. זאת אומרת, זה היה רק, זה היה... זה... לא, היה רק אחד יותר גרוע מזה, לנקות הבית. כל השאר זה היה מעל. כן, זה ידוע. מה, דבר. מה? אבל תשאל, אישה... אבל את אמא, זה הילדים שלך, זה... לא. בסדר, נו, אז... ותשאל אישה, מה כאילו, מה היא? היא תגיד כאשר אמא, תשאל גבר, מה הוא? העבודה שלך. אבל לא כן אמא, לא. לצורך העניין, נכון. בסדר, אז כאילו מצד אחד אתה לא רוצה את זה, מצד שני אתה כאילו נאחז בזה כדי ליצור משמעות למה אתה חי. נכון. ואחר כך לסרט, כאילו, אז זה מה, אני חמד שוב. בסדר, נכון, נכון. כאילו בוא נסמם אותך, תתחיל לרוץ. וכל פעם שיגמר הסם, ככה עוד, אתה תמשיך לרוץ. זה מה שאני כאילו קרא לי אתמול. בסדר, יש בחורות, יש סמים, סתם דוגמה, יש אלכוהול, יש כל הדברים שאתה רוצה. כאילו, אבל אתה עוד פעם, זה עכשיו השאלה אם אתה נכנס לתוך זה, וקם בבוקר ואומר עוד פעם בסדר, יש את הסרט של צ'רלי צ'פלין, אתה מכיר את זה? של, של המרוץ של העבודה, שכאילו הפכו את האנשים לרובוטים, אז כאילו הם כל היום, כאילו אין לו זמן לקחת הפסקה לבדוק מה קורה בתנאים הסוציאליים. אז הוא כאילו עובד, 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 נגמר, תעבוד, כאילו אין. אתה מרים את הראש, שלום, איך קוראים לך? מה דיברת איתו? בום על הראש, תמשיך לעבוד. כאילו, אתה יודע, אתה כאילו כמו רובוט, לצורך, עד שאתה קורס. לפי עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר שכדי ליצור אצלך רצון לעשות פעולות נוספות, אני רק רוצה להוסיף לך עוד משהו של הדעה, שאצלך אתה עדיין מחויב למחויב. זאת אומרת, אתה עדיין יש לך מוטיבציה למחויב. באופן יחסי, אם אתה תהיה רעב, אתה תלך לאכול. כן. אבל אני יכול להגיד לך, מבחינתי בחוויה שלי, אני הגעתי למצב מסוים שגם הייתי צריך להחליט, טוב, אתה רוצה להמשיך לאכול, גם זה לא חייב, אתה עכשיו צריך לבחור. כן, אני לא חייב להמשיך. כן, לא, אתה יכול להחליט, לא חייב כלום, שום דבר לא חייב, לא חייב לאכול, לא חייב לשתות, לא חייב כלום.
כאילו, זאת אומרת, אני הגעתי למצב שגם זה כבר לא הייתי מחויב, זאת אומרת, באמת לא מחויב כלום, אני מבחינתי יכול להחליט, אוקיי, סיימנו, זהו. לא מחויב בשום דבר, לא הולך לאכול, לא לשתות, מה קורה, קורה, לא אכפת לי שום דבר. ואני כאילו בא להגיד, שגם את המחויב אתה יכול לחוות כאפשרי, זאת אומרת, מבחינתי אפילו לאכול זה סוג של בחירה. זה לא מחויב שאני רוצה לאכול, למה חייב לרצות לאכול? תכלס, אם תחשוב על זה בהיגיון, למה לרצות לאכול? הרי בכל מקרה אתה מות. תכלס. אמת או לא אמת? אה? אז כן, מה אני אראה? אני אראה לי הרבה שעות תקופה, למה אני תוקע לעצמי כדור בראש וגומרים עם הסאגה הזאת? כאילו, אבל אני אומר, לא, אתה רוצה לחיות, למה אתה רוצה לחיות? לא, מצד שני, גם לך תדע אם זה יעזור לך, אתה יודע, לא, עזור את זה, זה כבר לא שאלתי, אני בשביל, כאילו, אני אומר, אבל לחיות כן, למה? אם יקרה שאני כבר אביה ואני אמות, באהבה, למה אני לא עושה את זה? כן, אוקיי. עכשיו, אוקיי, לאיפה זה לוקח אותנו הסיפור הזה בעצם? אז מה, בוא תגיד מה הבנת עד כה. תראה, יכול להיות, אני רק תמיד, כאילו, את ה... כדי להנמיך ציפיות, אני רוצה שיהיה לך מוטיבציה להבין בכל מקרה, ולכן אני מנמיך ציפיות. אני אומר שאולי אפילו אין פתרון, אבל בכל תמיד מה הבעיה. יש בזה סרט שהוא אומר, מישהו אומר לו, אני עכשיו אחסל אותך בגלל ככה וככה. והוא לא מבין, ההוא שאמרו לו שחסלו אותו, הוא לא מבין מה זה המילה שאומר בגללה הוא רוצה לחסל אותי. אז הוא אומר לזה שלו, לעוזר שלו, תקשיב, לך תבדוק לי מה זה המילה הזאת, כדי שלפחות אני יודע בשביל מה הוא רוצה לחסל אותי. עכשיו לכאורה, מה אכפת לך? הוא חסל אותך, לך, תגן על עצמך. לא אומר, אם אני כבר, לפחות אני יודע בשביל מה אני מת, או משהו כזה, לפחות תביא מה היה שם. אז אני אומר, בוא תנסה, כאילו בראש, אל תקפוץ למה הפתרון, אלא בוא תנסה להבין בכלל מה קורה. קודם כל בוא נבין מה המצב. לפני ולכן או אז. קודם כל מה הבנת עד כה על המצב הקיים. המצב הקיים, שכאילו, כרגע אני עושה, המוטיבציה שלי לפעול, המניע שלי לפעול זה רק על דברים שזה מחויב, שאני יודע שאם אני לא אעשה אותם, דוגמא אני לא יכול לשתר שעון, אז אני אכנס לי יותר צרות, ואז אני... בוא נגדיר את זה שאתה חווה אותם כי יותר מחויבים אפשר. כן, יותר מחויבים. לא בהכרח מחויבים. כן, בעיניי הכוונה, שזה עדיף לי מאשר משהו אחר. וכרגע לעשות פעולות לאפשרי, אני כביכול לא רואה בהם את האור בקצה המנהרה. כאילו זה מאמץ, זה, וזה לא בדיוק ייתן לי, זה לא בדיוק ייתן לי את התחושה אחרת. אם זה ייתן לי תחושה אחרת, זה יהיה זמני. או... ואני אומר לך שאתה שייך לאופטימי. אם אתה אומר, זה לא בדיוק ייתן לי, אז אתה שייך לאופטימי. כן, כן. אני הייתי במצב של, זה לא ייתן לי. לא זה לא בדיוק ייתן לי, זה בדיוק ייתן לי את מה שיש לי עכשיו. אמרת, זה לא בדיוק ייתן לי, ואם ייתן לי... לא, אני כאילו עכשיו ייתן לי משהו קטן, אבל עוד תקופה זה יהיה בדיוק אותו דבר, ואולי אפילו יותר גבוה. לפעמים גם התקופה יכולה להיגמר לפני שעשית את זה כבר. אתה אומר, אני כבר מראש כבר עוד דמיינתי שיש לי, וכבר דמיינתי ש... ואני כבר עכשיו נמצא באחרי. ואז מה שאני הבנתי ממך, זה לא שאני רוצה, כאילו, אני כבר הבנתי שאני רוצה לשנות את העולם כביכול. מה שאני רוצה זה לשנות כאילו את החוויה. אם כאילו ישתנה לי החוויה, אז יכול להיות שיהיה לי יותר מוטיבציה. אתה גם, אולי גם לא תצטרך מוטיבציה. כן. אולי כבר יש לך את החוויה החדשה, אתה לא צריך את האוכל את אותו חיים. נכון, כי אם זה חוויה החדשה, אז הכל טוב. נכון. כמו שזה כאילו אתה מתלהב. עניין. עניין. אז כאמור נשאר זה... לקבל הבנות. עכשיו, איך משנים חוויה? אוקיי, אז המטרה זה לשנות חוויה. איך משנים חוויה? דרך אגב זה כתוב פה בפרק הראשון, פסוק הראשון. בסדר? המטרה זה לשנות את החוויה, ואיך משנים... כן, זה ספר או זה שיחה? לא, בסדר, אני סתם אומר שהמשפט שאומר, בסדר, ברור, אני רק אומר שהרעיון שאומר שהמטרה זה לשנות את החוויה באמצעות ההבנה, זה כאילו תועד. ברמה המפורטית זה תועד. אז אם אתה משנה את ההבנה, אתה משנה את החוויה. בוא תעצור על זה רגע. אתה באמת חושב שלשנות חוויה, יש בעיקרון שתי דרכים לשנות חוויה. קודם כל, האם אתה מוכן להזדהות אם אני רוצה לשנות את החוויה? כן. אוקיי, אוקיי, בסדר. לא, אני רוצה לדעת, אני רוצה לדעת שאתה מזדהה עם זה. כן, חוויה, ברור. אין לי עכשיו שכשנכנסתי בו הייתי פסימי כזה. בואו, הייתי יותר בעניין. אוקיי. כי השתנתה לך חוויה. כן. אוקיי, עכשיו תראה. קודם כל, האם אתה מסוגל להזדהות
מה המטרה? בואו קודם נגדיר מטרה. מה המטרה? המטרה זה, כמה נגדיר את זה במילה, ליצור עניין. כאילו שיהיה ליצור עניין. אוקיי, אוקיי, ליצור עניין. ליצור עניין, אוקיי, ליצור עניין. למה ליצור עניין? כי העניין זה כאילו, אתה יכול לקרוא לזה משמעות החיים. עניין לצורך החיים. עניין לצורך החיים. מוטיבציה. אבל אני רוצה לחדד לך שאפילו רע, אפילו עניין רע יוצר לך חיים. אתה מסכים איתי? כן. כמו שיש לך איזה צרה, ואז אתה מתחיל לחיות. מתחיל כאילו לעשות. נכון, אתה אומר. כמו, אתה יודע, כל המהפכנים האלה, כל אלה שרוצים לשנות, הופכים את העולם. כן, אבל לא, אפילו צרה. יש לך דוח, איזה משהו, אז לא, עכשיו יש איזה עניין לעשות, פחות יש איזה משהו לפתור. אתה רואה, אתה לא תבין איזה יעיל שאני מגיע. לא, אבל אני בא לחדד לך שעניין זה לא בהכרח עניין טוב. כן. כך שיהיה מעניין, לא אכפת לי מה, תן אפילו לריב עם מישהו, כשפחות שזה ירגש אותי, שזה ירגר אותי. משהו. כי אם אני אגיד לך, למה לך לריב איתו, בוא נסגיד שניצחת, אבל זה לא מעניין אותי, אני רוצה את הקרב, לא רוצה את התמודש. מסכים איתי? כן. יפה. עכשיו, אני כאילו רוצה שלא נעשה דילוג, אני רוצה כאילו את זה מסודר. אוקיי, אז אחד למצוא עניין, שינוי חוויה. עכשיו, איך משנים עניין? מה זה עניין? איך משנים חוויה באמצעות חוויה סלש עניין? אני טוען, אני טוען, עכשיו תראה, עכשיו יש שתי דרכים של חוויה. חיצוני, קנה אוטו, קנה בית, קנה פגילה. תעשה גם דרנה, אתה יושב הפוך, שב בעל הראש, שב מתחת הראש. ויש את כאילו, שבסופו של דבר... שב עקום, שב כמה... כן, כן, ובסופו של דבר... אבל אנחנו הבנו שזה כאילו הפנימי, זה יותר ה... כאילו, אני יכול לעשות. שהפנימי זה כאילו אני, זה זה... איך אני יודע שלא הבנת בדיוק? כי אמרת את המילה יותר. אתה הבנו שזה יותר, יותר פירושו עוד לא הבנתי עד הסוף. סתם שאתה יודע, כמו קודם אמרת, זה לא ישנה לי יותר. זאת אומרת, זה עדיין משנה, אבל לא יותר. אז אני בזמנו הבנתי שזה הסיפור. משנה זה ההבנה, לא הדבר. אוקיי. אז אמרנו, יש את הקטע החיצוני, תקנה, תרחוש, תשיג, ו... ויש את הצד השני, זה אם תבין. אבל בוא תעצור, שים לב, נתן לך דוגה ממנו. עכשיו אמרת לי משפט. אני רוצה לתת לך דום חשש, אמרת לי משפט. אמרת, הבנו שזה הפנימי משנה יותר, או הבנו שהפנימי משנה. עכשיו לכאורה, אותו משפט. אבל אני חוויתי את זה שונה. יותר, פחות. עכשיו, מה אני בא להגיד? מה אני בא להגיד? מישהו פעם מתייעץ איתי, הוא עוסק במחירות. שיחות טלפון. אבל זה משנה אותו למוות. טוב, מה אתה רוצה? זה אוקיי, ככה זה עולה. זה בסוף משעמם למוות. עכשיו, למה? כי אין לו את ההבנה, כי זה נראה לו אחיד. מה שיוצר מוות זה אחדות. אחדות יוצרת מוות. המוות של הנפרדות זאת האחדות. זאת אומרת, כשאתה רואה את הדברים בצורה אחידה, אתה חווה מוות. עכשיו, אתה... רואה את החברים של היום ואת החברים של העתיד בצורה אחידה. זאת אומרת, זה אותו דבר. עם בחורה או בלי בחורה, זה אותו דבר. לפני שאני רוצה אותך, אני רוצה אותו דבר. אז האחד הזה הרג לך את החיים, לצורך העניין. אם בטח את זה. זאת האמת, זאת האמת. כן. עכשיו, אם היית מגיע לאחדות יותר גדולה, אז היית אומר, גם אם יהיה לי מעניין וגם אם יהיה לי לא מעניין, זה באותו דבר, אבל בכלל לא היה שום שאלה. יכולת להגיע למצב עוד יותר גרוע, שהיית אומר, גם אם זה, גם אם זה חיים שלי הוא מעניינים, גם מה זה כבר לא מעניין אותי, ואז שום דבר לא מעניין אותך, ואז גם אין שאלה בכלל. אבל מה שקורה כרגע, שהאחדות דפקה לך את החיים של הנפרדות. עכשיו, אני באתי לתת לך דוגמה, ששים לב, אני לדוגמה, ההבנה משנה לי את החוויה. זאת אומרת, אם אתה אמרת להבין יותר, להבין, כאילו, הסימן, זה שאני שם לב לפרטים, זה כאילו משנה לי את החוויה של הדבר. ולכן אני יכול את אותו פעולה לעשות 1,000 פעם ולחוות אותה אחרת. אני אתן לך דוגמה. תראה, אם אני לוקח אחד, דבר ש... אם יש לי במציאות רק דבר אחד, לא משנה מה אני אעשה, נחוות אותו דבר. הגיוני? כן. איך שלא תסתכל, ראית את אותו אחד. אבל בהנחה שיש לי שני דברים, עכשיו אני כבר יכול להסתכל על אותו דבר מאין סוף זוויות.
אם יש לי שלושה דברים, עכשיו יש לי, עכשיו לא רק שאני יכול להסתכל על כל אחד מהסוף, יש לי כבר יותר אפשרות להרכיב. לכן אני, לצורך העניין, אם אני אהיה בחדר סגור, אם, סתם, בלי כלום במרכאות, אני אתחיל למצוא עניין, ואני אקח את, אני אקח את סך כל המידע הקיים. אוקיי, איזה מידע יש לי? שיש פה, יש פה X קירות, יש פה רצפה תקרה, יש פה X בלטות. עכשיו אני אתחיל בראש להרכיב מזה כל מיני, כל מיני צורות ולראות מה המשמעות של המספר, מה המשמעות של המספר ביחס לקיר, מה המשמעות של זה ביחס לזה, מה המשמעות של זה, ואתה יכול מפה לנצח נצחים, אתה פשוט לוקח את אותו מידע, אתה מרכיב אותו מחדש. זה זוויות שונות. כן, לא, אבל מזוויות, נכון, אבל מה שאני בא להגיד, גם הזוויות, עכשיו יש לך גם אינסוף זוויות. אבל אם אתה לא מיומן, אם אתה מוגבל בתפיסה, איך אני יכול לחוות את זה? ואני אגיד לך את הבקבוק, תסתכל עליו, מכל הזוויות, אתה עדיין תרגיש את אותו דבר. אבל אם יש לך ראש פתוח, אז אתה יכול גם כן אינסוף זוויות לראות את אותו דבר. שזה דרך אגב, קשור לנושא של ההיפוכים. כי מה זה כל הרעיון של ההיפוכים, או אחד מהדברים של ההיפוכים, שבעצם זה לראות מהרבה זוויות את אותו דבר. ואז זה גורם לך להתחיל לחוות את אותם אירועים מהמון זוויות. אתה רואה איך זה מתחבר? זאת אומרת, אני חלק מהלימוד זה מה ההפך, אתה בטוח, אולי ההפך. מה שזה נותן לך זה כאילו נותן לך גמישות מחשבתית, ואז זה נותן לך שאתה יכול את אותו דבר להסתכל, לחוות חוויה, להגיד רגע, אולי ההפך, וואלה. רגע, אולי ההפך, וואלה. אולי ההפך, וואלה. ואז אתה יכול ככה להמשיך עוד פעם, עוד פעם, עוד סיבוב, עוד סיבוב, עוד סיבוב, עוד סיבוב, עד אינסוף. יש לך אינסוף אפשרויות לחוות את אותו דבר. אלא אם כן אתה מאמין לעצמך, ואז אתה נדפק עם החוויה שלך ואתה נשאר שם. אבל אם אתה לא מאמין לעצמך, אז כל מחשבה שקופצת בך, אתה יכול להחליט, אני רוצה להישאר איתה עד שהיא משלמת אותי, ואז אני לא מאמין לה, ואז אני מקבל חוויה חדשה. כן, כן. עכשיו, ברבי נחמן, עכשיו תקשיב טוב טוב. הוא אמר כזה דבר, הוא אמר, כולם הגיעו למה שהגיעו, ואני מתחדש בכל אדם מחדש, אז הוא אמר עוד דבר, הוא אמר כזה דבר, מי שרוצה להיות יהודי, דהיינו לעלות מדרגה לדרגה, צריך להגיע לארץ ישראל. מה זאת אומרת? מי שרוצה להיות יהודי, שזה אומר לעלות מדרגה לדרגה, דהיינו מי שרוצה להתחדש כל הזמן, צריך להגיע לארץ ישראל. מה זה ארץ ישראל? המקום שבו אין לך שום אמונה. זאת אומרת, אם אתה אין לך שום אמונה, וכאילו המוח שלך נפתח לתפיסה לא רציונלית, עכשיו אתה, עכשיו יש לך, אם אתה חושב בצורה הגיונית, אתה בסוף מוגבל לחוויה מסוימת, כי יש לך בסוף איזה גבול, אתה לא יכול לחוות את זה אחרת, כי אתה מחויב לחשוב בצורה מסוימת. אחר כך אתה תשמע את זה עוד 100 פעם, אוקיי? כי אני עכשיו נכנס איתך כבר ליותר עמוק. כשאתה רגיל לחשוב באותה צורה, כשאתה בטוח מה שאתה בטוח, ואתה יודע את מה שאתה יודע, אתה לא יכול להרכיב מזה עוד משהו. אבל אם אתה מגיע למצב של אפס אחוז אמונה, שעכשיו אתה יכול בכל, ואתה כאילו, אין לך שום, שום הגבלה של התפיסה, עכשיו יש לך אין סוף צורות להרגיל, לחוות כל דבר. אני כאילו חוויתי בזמנו, בסיפור, אני חוויתי שבסוף הגעתי לזה לימיט. אוקיי, אתה רוצה לחוות חוויה? סבבה. תסתכל מזווית אחרת, אבל הרגשתי שגם זה לופ, למה לופ? זאת אומרת, גם בהבנות, גם בהם יש לימית. גם בהבנה יש לימית, למה? כי כל ההבנות מוגבלות ליכולת התפיסה שלי. ואם יש לי תפיסה שאומרת שאו שיש או שאין, או שזה או שזה, בסוף לא משנה איך אני אסובב את הגלגל, יש לך איזה עד כאן. זה אתה לא יכול יותר להתחדש. ומה שאני הבנתי, ואז מה שעשיתי זה נכנסתי פנימה לתוך המנגנון, ואז לא נשאר שום דבר, לא במובן של נשאר שום דבר. לא משנה, עכשיו זה משחקי מילים, אוקיי? אבל בעיקרון הגעתי למצב שאין לי אפילו את הקיבעון הראשון. זאת אומרת, אין שום דבר שמגביל אותי. עכשיו יש אין סוף אפשרויות, איך הם קורות, זה שאלה אחרת, מי מחליט אותם זה שאלה אחרת, מי מחליט שם זה איזה שאלה אחרת. אבל בעיקרון הגעתי למצב שבו יש אין סוף חוויות. אתה ראית הנקודה האחרונה? אני באתי להוסיף לך עוד דבר, שגם בהבנה... יש סוף, יש כאילו... למה יש לי? כי בסוף כל ההבנות מושתתות על איזו הבנה בסיסית. כן. ואתה לא יכול, ובסוף מה שקורה לך, שאתה כבר אומר, טוב, אז אני אבין עוד משהו, אז אני אבין עוד משהו, אבל בסוף אני תקוע על אותו הבנה בסיסית. כן.
אם אתה נותן את המכה להבנה הבסיסית, הראשונה, עכשיו נדפק המנגנון, ועכשיו אתה... כל רגע זה אחד חדש, חוויה חדשה, זמן חדש, מקום חדש, סורה, זה הכל אחד חדש. אפילו שאתה אומר, אני, אתה חווה את זה מחדש. לא רק את השולחן, אפילו אתה אומר, אני, זה אחד חדש, זה לא הקודם. תן סיכום של העניין עד כה. סיכום. מה שדיברנו מההתחלה, עוד פעם. מה הבנת עד כה בעניין? לעצמך, מה אתה לא חושב? לעצמי, שבאנו ואמרנו, בואו נקבע מטרה, דיברנו על זה כאילו על מוטיבציה, אז דיברנו שכאילו יש לי מוטיבציה לעשות דברים שכביכול הם מחויבים, ופחות לעשות דברים שהם אפשריים. ואז הגענו מזה שמכאן, לפי מה שאתה סיפרת על עצמך, שיש את העניין של החוויה. אוקיי. זאת אומרת... ריגוש. ריגוש. מה שכאילו שאתה מחפש זה כאילו חוויה, שיש לו חוויה של התחדשות. כלשהו. כלשהו, גם חיוב שלי זה משנה, כלשהו. אפילו כאב חדש, שיהיה כן, חדש. כן, אז הוא, כאילו זה, הוא 100% כזה, הוא חי. ואני כאילו הבעיה שלי כביכול הייתה, שאני כאילו הייתי חיים, מת מהלך, כאילו עד היום פחות או יותר. שכאילו הדברים שווים כאילו. זאת אומרת, כאילו זוגיות, חברים, יש, עבודה, כאילו שזה מתחיל להיות שווה, ואז זה כאילו מת. וכדי לפתוח את זה, כדי שזה יהיה חי, אני צריך לראות שזה חדש. כאילו להסתכל על הדברים זוויות שונות. להסתכל בראש. בראש, כן. אבל אם אני מסתכל על דברים זוויות שונות, אז אני רואה דברים בצורה שונה. וככל שאני יותר גמיש, ופחות כאילו מקובל לתפיסות, אמונות, כמו שאני אומר, אז אני אהיה יותר חופשי בחוויה. החוויה היא כן נובעת מתפיסה. אם לא יהיה לך תפיסות, לא יהיה לך חוויות. זה לא אם לא יהיה לי תפיסות, אני אחווה הרבה חוויות. כדי לחוות את החוויות, אתה צריך להיכנס לתוך התפיסות הסובייקטיביות. כן. כדי לחוות חוויה, אתה צריך בראש להתאפס על תפיסה סובייקטיבית. אבל כדי לא להתקע איתה, אתה צריך להיות אובייקטיבי, אז אתה יכול לדלג מתפיסה סובייקטיבית. עכשיו יש לך אין סוף. כן, אבל אני אומר יותר מזה. זה לא, טוב, אני לא יאמין בשום דבר, לא, כן, הבנתי. אתה כאילו, לא, בשביל לחוות, אתה כן צריך להיכנס לזווית. אתה כן בסוף צריך לעמוד פה ולהסתכל מפה. אבל כדי לא להתקע שם, צריך, אחרי שסיימת, משלם לך, תחזור למעלה, תקנה דבר אחד חדש, בדיוק, מתוך אין סוף אפשרויות. אוקיי, ואני בסוף הוספתי עוד משהו, אם בא לך תוסיף. שגם בזה בסופו של דבר אתה זיהה אותו דבר. כאילו יש לימיט לדבר הזה, ואז צריך לתתק מכה אחרונה לשבור ולעבור על משהו שאני יודע. איזה סיפור קטסטרופלי. כן. אמרנו? זה הבנתי. עכשיו מה עושים? מה עושים? מה עושים?